בוקר טוב לכם, צופים וצופות יקרים שלנו. אנחנו איתכם עכשיו שעתיים מ-10 ועד 12, ואיתי באולפן חגי אורן פרסומאי, ואנחנו נדבר איתו היום על כל מיני דברים שקשורים גם למפלגות ולפרסום שלהם. בוקר טוב, חגי. בוקר טוב, ארז. מה שלומך? מעולה, כיף לראות אותך. כיף שאתה פה. תשמע, אתה יודע, אני חייב להתחיל לפני זה עם... מנדלבליט, שאוסר על הליכוד להשתמש ב... קודם כל בסלוגן חוזרים לחיים מצד אחד, ומצד שני אוסר על פוליטיקאים לבקר במרכזי חיסונים, אלא אם כן זה למטרה ממלכתית, ראויה, שקשורה לתפקיד שלהם. מה קורה פה? מנדלבליט שחקן רציני פה בפוליטיקה שלנו. זה שהוא שחקן ראשי, אנחנו יודעים זה כבר מזמן, אבל זה, אתה יודע, חוץ מללות לטדי ולשחק אתמול מול נתניהו, הוא עושה את כל הטעות שבעולם. אנחנו לא ברוסיה קומוניסטית, להיכנס לדקדוקי אותיות, שלא להשתמש בסלוגן חוזרים לחיים, גם אם לפי החוק היבש זה אולי נכון, אבל להיכנס לכאלה מקומות בזמן שאתה גם ככה נמצא במתקפה כל כך, ואתה לקחת פקיד שלוקח, שם את עצמו במרכז המפה הפוליטית, להיכנס למקומות האלה, כבר נגמרו כבר כל הבעיות. נתניהו מצידו, כמו שרק הוא יודע לעשות, הוא יכול לקחת את הפנדל הזה ולהפקיע ממנו שער, כי מי... לא, גם אם 90% מהעם לא שמע על חוזרים לחיים, אז הוא לקח את זה ועושה עם זה שימוש מצוין, תמוע וממש מצער, ונתניהו ידע לעשות מזה מתאמים, כמו שרק הוא יודע. תראה, זו שאלה, אגב, שאני רוצה לשאול אותך בהמשך, כי דיברתי איתה והתלבטתי בנושא הזה. האם באמת, אתה יודע, הרעיונות של ראש הממשלה עם אודי סגל ואריה גולן, באמת משרתים את קאט רק לא ביבי, או שאולי אפילו הפוך משרתים את ראש הממשלה, אולי את שניהם, אבל אנחנו ניגע בנקודה הזאת יותר מאוחר. אוקיי, רק אגיד בשבילך, אגז. כן. זה לא רעיונות, זה היה פיגוע תקשורתי. רעיונות זה לא היה, איילה חסון נתנה רעיון מאוד מכובד ומכבד. זה היה עימות. מי שטוען שנתניהו לא נמצא בעימותים, לא מבין על מה הוא מדבר, נתניהו הולך לעימותים פה ושם. זה היה אהבת עובד ציבור, זה לא היה רעיונות. זה גם היה אהבת עובד ציבור, האמת, אתה מאוד צודק. אגב, אני לא ראיתי ולא שמעתי, אתה יודע, זה מה שאני מקבל אחר כך מהרשת, ואני רואה קטעים ברשת, כי אני מקפיד לא לראות ערוצי תעמולה וכאלה דברים. בכל מקרה, תשמע, אני רוצה ככה לפתוח איתך, לנצל את זה שהגיע הפרסומאי לאולפן, ולנסות ולנתח את הקמפיינים של המפלגות. בוא ננתח, אתה יודע, אומרים, יש קמפיינים, אין קמפיינים, כל הקטע הפוליטי הזה היה רדום עד ממש לאחרונה. מה אתה אומר על הקמפיינים של המפלגות? קודם כל, יש קמפיין אחד גדול, שכולנו חיים בתוך הקמפיין שלו כבר הרבה מאוד שנים, אבל במיוחד עכשיו, יש קמפיין אחד, אשר משחקים טקטיק. אוקיי? הרבה טקטיקה. הקמפיינר הגדול שכולנו יודעים, זה נתניהו, כל השאר משחקים. אבל כדי לבחון קמפיינים, אז חשבתי על איזשהו מודל קטן מסוים, קראתי לו מודל 3 בראש, שאני אשאל אותך שאלות, ארז, ואתה תגיד לי איך אתה, אם אתה מכיר או לא מכיר. יאללה, אוקיי? בוא נשחק. עם איזה מפלגה אתה רוצה להתחיל? מה שאתה רואה, ליכוד. נתחיל הימין החדש. הימין החדש, אוקיי. התקלתי אותך, זה ימינה. יאללה. אוקיי? ימינה, כן. אוקיי, אני אזרוק לך שאלה, תגיד לי אתה, מה הסלוגן של ימינה? אין לי מושג. בום. זאת אומרת, מפלגה קיימת, מועמד רץ, הוא משקיע הרבה מאוד כסף, שלטים, פוסטים, רעיונות, ואת אפילו לא יודע, לא, כנראה לא רק אתה, המוני בני ישראל, שאר העם, לא יודע מה הסלוגן שלו. אני אגיד לך... אני לא יודע מה הסלוגן שלו, אני גם לא יודע מה הוא רוצה, אבל בסדר. אוקיי. יכול להיות שזה חלק מהנגזרת של זה. זאת אומרת, אם אני... בוא, אני אגלה לך, הסלוגן של בנט, זה התחיל מבנט בא לעבודה, מצלצל לך משהו, אחר כך עבר לבנט, אם בנט זה אפשרי. אוקיי. נכון? פתאום אתה כבר כן מצלצל לך? אם בנט זה אפשרי, כן. אוקיי, יפה. זאת אומרת, במבחן, אם אני רוצה למדוד, במבחן הסלוגנים, אתה לא זוכר. אוקיי, ואתה איש תקשורת, ואתה חי תקשורת, אתה מזריק אקטואליה לבריד כל יום, אתה מגיש בכיר ומוכר ופופולרי, ואתה עדיין לא יודע שהסלוגן של בנט זה, אם בנט זה אפשרי.
זאת אומרת, אתה קורא עיתונים, אתה פותח אינטרנט, אתה חי בתוך הרשת, ואתה רואה, ואתה צופה טלוויזיה, ואתה לא מכיר את הסלוגן הזה, שזה מדהים. זאת אומרת, במבחן הסלוגן יש פה כישלון. כן. בוא ניקח הלאה. האם הסלוגן, אם בנט זה אפשרי, מה זה עושה לך לבעלותות הרגש? שאלה שנייה. אם בנט זה אפשרי, זה לא עושה לי כלום. לא עושה לך כלום. האמת היא שזה לא עושה לי כלום, לצערי. אני יודע שלאנשים מסוימים זה עושה, אבל... אני שואל אותך שאלה פשוטה. לא יודע, מה אפשרי עם בנט? בדיוק, מצוין, יפה מאוד, ארז. זאת אומרת, מה אפשרי? זאת אומרת, תחשוב שאתה בא למכור לבן אדם בבזאר במזרח התיכון, ואתה אומר, תקשיב, אם תקנה את השטיח הזה, יהיה לך, ואתה משאיר את זה מאומם, אתה לא אומר מה. זאת אומרת, הם מוכרים לנו אותו כמנהל שיווק טוב, כמסבירן מעולה, כתעמולן טוב, כמנהל מצוין. היה פעם חיקוי של... של יצפן על איזשהו איש טליבן, נדמה לי, אתה זוכר? היה תמונה של הבגדדי, אני זוכר. אני רוצה לדעת, אבל יש לי תנאי. ואז שאלו אותו, מה התנאי? אני לא יודע, אבל יש לי תנאי. ענק. משהו כזה. ענק. יפה מאוד. זאת אומרת, המסר שלו עם בנט זה אפשרי, ואנחנו לא יודעים מה אפשרי. זאת אומרת, במבחן בעלותת הרגש והמחירה והנאה לפעולה, אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, כנראה שבנט מסתמך שהקהל שלו מאוד מאוד נבון, מאוד מאוד אינטלקטואל, שהוא מצליח להבין מה אפשרי איתו. שוב, עודה ולא יבוא, שאני אדם פשוט ולא חכם, אתה גם מעיד על עצמך שגם לא הבנת. ברגע, אוקיי, טוב, תכף ניגע בפרסומים עצמם, אבל בואו נעבור הלאה. השאלה השלישית שלי במודל, אחרי שאמרנו מה הסלוגן, האם הסלוגן מניע לפעולה, כמה ביבי יש לך בקמפיין? אוקיי? Okay. כמה, ואני אסביר למה חשוב לבחון בקמפיין כמה ביבי יש לך, אז בטוח בקמפיין יש את הקמפיין הפוזיטיבי, את החיובי, מה אתה אומר על עצמך, ויש את הנגטיב קמפיין. בישראל 2021, כמובן, ככל שיש לך יותר ביבי בקמפיין, אתה יותר מתעסק בנגטיב. עכשיו, אם אתה מתעסק בנגטיב, סימן שאין לך הרבה מה לומר על עצמך. אז אנחנו רואים שיאמר לזכותו של בנט שהוא כן מתעסק קצת בדברים שלו, יש לנו תוכנית סינגפור. ועדיין יש לו הרבה ביבי בקמפיין. יש לו הרבה מאוד, רוב הפוסטים שלו, רוב השידורים שלו מתעסקים הרבה מאוד בביבי. זה מאוד שם אותו בקו אופוזיציוני וגם מאתגר, עוד שגם פה אני לא כל כך מצליח להבין, תוכנית סינגפור, אם תשאל 99% מהישראלים שבה... כן. ישראלי שברחוב, הוא לא יודע איפה זה סינגפור, ואם הוא יודע מה זה, הוא לא מצליח להבין את התוכנית. אני חושב אגב מדין... שתוכנית סינגפור גם נכשלה, כי היא לא הייתה טוב. אתה יודע, שמו איזושהי מטרה, ואז אמרו כנראה לכלכלן שמכין את התוכנית, כנראה בוא תחפש איזושהי מדינה שהיה בה משהו דומה, לא התייחסו ונפלו בפרטים, אבל ארז, בסדר, בואו נתפקד נשאר בפרסום. אני אעזור לך במילה אחת. תיקח כן. את המילה תוכנית סינגפור, תוסיף לה בת ים. איך זה מרגיש פתאום? תוכנית סינגפור בת ים. יותר טוב, נכון? אוקיי. כבר מתחיל לדבר ישראלי. נתחיל למשהו. בדיוק. כשאתה אומר, תוכנית סינגפור, יש כאן איבוד, ואני אומר את זה בצער. יש כאן פספוס גדול, בנט אוקיי. שמכוון גבוה, משהו בקמפיין שלו לא עובד. חשוב רק לומר, זה שהקמפיין לפעמים, ואנחנו רואים את זה עוד בסבב הראשון, לפעמים הקמפיין מצליח, אבל החולה מת. כמו שאנחנו רואים את נתניהו ששתה והגיע והצליח להגיע ל-35 מנדטים, אבל בסוף כן. הוא לא הצליח להרכיב ממשלה. תגיד, מעניין אותי, כשאנחנו מנתחים קמפיין כזה של בנט, ואנחנו רואים שהוא לא עובד, תכף נעבור אגב לשר, לליכוד, לציונות הדתית, אנחנו לא רק על בנט, אבל אנחנו רואים שהקמפיין לא עובד. הוא לא עובד, כאילו, הוא לא עובד בשום פרמטר שלו כמעט. האם זה פרסומי, שנייה, בלי, אנחנו לא יודעים מה הפרסומי הזה, לא מעניין כרגע, זה לא אישי. האם זה פרסום, בדרך כלל, אפילו גם לא, בוא, לא ימינה, בדרך כלל, במקרים כאלה, זה פרסומי גרוע, או שבדרך כלל הפוליטיקאי בא ומכריח את הפרסומי ואת יודע, נותן לו הכתבות מלמעלה והוא עובד עם מה שיש. אז ככה, קמפיינר טוב יודע לנהל את הפוליטיקאי, פוליטיקאי טוב יודע לסנן ולקבל את מה שטוב. אנחנו יודעים ששרון היה מאוד מאוד צייטן, היה לו משמעת קמפיין, פוך, שם את עצמו לפורום החווה, תעשו עם זה מה שאתה רוצה. בארצות הברית אנחנו רואים את זה, שיש אמון מלא בתוך צוות הקמפיין שלך, לפעמים הצוות הקמפיין הוא לא טוב. נתניהו, אנחנו יודעים מצד אחד, הוא מאוד מאוד ממושמע, אבל יש לו צריך נאמנות מוחלטת מול הקמפיינר שלו, באופן שהוא מאוד מאוד מעורב. ושוב, אני לא מדבר לקמפיין של בנט, אני לא יודע מי, אני לא רוצה להתייחס לגופו של אדם, אלא לגופו של הקמפיין. התחלנו בנט, אז בואו נדבר על אחיו התאום. שר. גדעון שר.
אוקיי. וואלה, זאת אומרת, לקחת את שם המפלגה ועושה איזשהו, איזשהו קווץ' קטן, והוסיף לו את המילה שינוי, שהיא לא חכמה, כי שינוי זה יושב יותר על מרכז שמאל, לא כל כך חכם לדבר, אבל לא משנה, אני לא רוצה לדבר על ה... על ה... אני לא רוצה את, ה... את, ההסבר, את התובנות שלי על הקמפיין. כן. זה, אני יותר מדבר על הקוסמטיקה, אוקיי. פחות אסטרטגיה. אז הסלוגן הוא תקווה חדשה, זאת אומרת, במדד לא הכרת, ועכשיו אני אשאל אותך, האם ארז, האם אתם הצופים, כמה בלוטות רגש, כמה הנעה לפעולה, כמה חיבור, כמה זיהות, כמה שיוך, שזה הערכים החשובים בתוך קמפיין, במיוחד בישראל, האם זה עושה לך את זה, האם זה מניע אותך, תקווה חדשה לשינוי? זה לא מניע אותי לכלום, אני לא יודע איזה שינוי הוא רוצה, מה הוא רוצה לשנות, למה לשנות, אין לי מושג מה... הנה, מופיע לנו למסך, לא... תורה, תקווה אוקיי. חדשה לשינוי. זאת אומרת, ראית את זה הרבה. אוקיי, אנחנו... בוא נעבור הלאה. נעבור הלאה. וטוב, כמה... כמה ביבי יש בקמפיין? יש רק ביבי בקמפיין. יש רק אין ביבי. אין שום דבר חוץ מביבי, אין גם שום זכות קיום למפלגה הזאת, חוץ מביבי. כמה... ביבי, אין מפלגה. אז כמה ציון ניתן להם? אפס, בעיניי. וואו, לך. תשמע, התחילו מ-22 מנדטים, 22 ירדו ל-8 ויסיימו על גבול אחוז החסימה, אם בכלל יעברו, ואני אומר את זה פה, אם בכלל יעברו בסוף. אוקיי, אז... תבין, מי שהצביע לשר, מה הסיבה להצביע בעצם? איזה סיבה יש להצביע לגדעון שר, חוץ מבאמת הסיכוי שהוא יחליף את ראש הממשלה? אין שום סיבה. אוקיי. אתה ימין, יש לך ימין, אתה שמאל, יש לך שמאל, אתה... אין סיבה. אז אתה צופה ל... אתה צופה לשר התרסקות, ואתה צופה ל... אני צופה לו פחות ב... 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 בתוצאות הבחירות, אני צופה לו פחות ממה שיש לו גם היום בסקרים, כן. כן. עובר או לא עובר, ארז? זו דעתי. אני מניח שהוא יעבור ב5-6 מנדטים. 7 אולי, גג, מה יעשה... מה יעשה... האוזר. טוב, יחזור לעתיקות, אתה יודע שלפני כן הוא עבד הרבה בהיסטוריה, יחזור לטפל בארכיון יהדות גרמניה. יש חיים אחרי הפוליטיקה, הכל בסדר. כך שהוא אידיאליסט. נמשיך ל... כן. מה, אני יודע, הציונות הדתית או ליכוד? האהובה שלנו. הדתית, כן. יאללה, נחזור לציונות הדתית האהובה שלנו, אנחנו אוהבים אותם, אנחנו מוכרים ומכירים. מה הסלוגן, ארז? ציונות דתית, 100% ציונות דתית. יפה מאוד. 100% ציונות דתית. יפה מאוד. מדד הסלוגן, הכרת, 100% ציונות דתית, אני אגיד לך, זה התחיל אם יש לנו דרך, ואחרי זה עבר, עשו איזשהו כיוונון מסוים, ועלו על 100% ציונות דתית. בחודש האחרון אנחנו רואים מלא מלא התייצבות על הסלוגן הזה, אנחנו רואים אותו מופיע בכל הפוסטים, קמפיין מדהים, זאת אומרת, מנועל נכון, שם אתה רואה, גם יש לך קמפיינר טוב, פרזנטור כמו בנט, כמו סמוטריץ', וכאן אני רוצה לומר משהו בעיניי מבריק וגאוני מה שסמוטריץ' עשה. שכשהוא בא ואומר 100% ציונות דתית, הוא אומר, אל תצביעו לסמוטריץ', לא אני הכתובת, אני כרגע מחזיק את המפלגה הזאת, מחר זה יהיה מישהו אחר, מחר זה יהיה ארז צדוק, מחר זה יהיה משה כהן. אגב, בכלל, השם, לקרוא למפלגה הזאת גאוני, גאוני. ברמת המיתוג יש פה, אני יכול לדבר עליו 3 שעות מרוב שנהנה, את הגאונות לקחת. אגב, אם זה היה ביבי מנדלבליט היה פוסל את השם הזה, אני בטוח, ב-100% שהוא היה פוסל. אתה מחבר את זה ל... יפה מאוד. אבל זה לא ביבי, אז מנדלבליט שתק. אז ככה, במדד, קודם כל, ברמת השם, ברמת המיתוג, זה ערך שלא דיברנו עליו, ברמת הברנדינג, אנחנו רואים כאן 100% גאונות. עכשיו, סלוגן, יש לנו כאן 100% הצלחה, הוא מצליח, כאילו, גם ברמה אסטרטגית, שהוא שם את עצמו בצד, והוא שם את המפלגה ואת המגזר, כי הוא יודע שיחפישו ויזעמו אותו ואת בנגר ואת החברים שלו, הוא אומר, זה לא אני, זה אתם, המגזר פה נמצא, לונקה, ערכים, ואנחנו רואים את זה גם, הקמפיין שלו מנועל נכון, אנחנו רואים אינסוף סרטונים. מדד הסלוגן, כמה סלוגן עושה לך את זה? עושה לי את זה. אם אתה... מי ש... עושה את זה לקהל הלקוחות שלהם. בדיוק, לא, לקהל היעד שלו. לקהל המצביעים שלהם. מלקנה ובגבעת שמואל, מיצהר ובקריית משה בירושלים. אגב, זה גם סלוגן שרומז על בנט. יש מישהו שהוא לא 100% ציונות דתית. אני 100% ציונות דתית, הוא הלך לצדדים, והוא ככה וככה, וגם מעולה. וגם, ואני 100% ציונות דתית. חזק, חזק מאוד, זה תוספת נכונה וטובה. והמדד השלישי שלנו, כמה ביבי יש לך בקמפיין? כלום. כלום. אין ביבי.
בקטנה, אנחנו רואים את זה זה, אבל אין, זאת אומרת... יש תוכן. ברגע שיש לך תוכן, אתה לא צריך ביבי. בדיוק, אנחנו רואים כאן הרבה פוזיטיב קמפיין, אנחנו רואים כאן הרבה מסעים חיובים, הרבה חיבור. אני רק רוצה לציין את המהלך הכל כך גאוני, שאני באופן אישי מאוד התחברתי, והוא נכון. מצאו עכשיו במהלך שנקרא מסע הרבנים. מסע, הם לקחו את הרב דרוקמן, בקצת קריצה, כמו ביהדות התורה, לקחו אותו ממש מקצה לקצה, למעלה מ-30 ישיבות וזה, עשו שם מהלך גאוני, וזאת הייתה המודעה שלהם בסופי השבוע בעיתונים, לשים תמונה של הרב דרוקמן, מסע הרבנים, 100% ציונית דתית, ככה מנצחים, ככה מובילים, ככה עושים חיבור ושיוך וזהות. בואו נעבור למפלגה האחרונה, כמה אנחנו נותנים להם לקמפיין, ארז? הקמפיין לדעתי 100, לא יודע אם נותנים 100, 95, 90, אתה יודע, בסדר. אני 8. כן. אבל מעולה. ליכוד. יאללה, ליכוד. יש לנו את הליכוד, יש לנו את הקמפיינר הטוב בעולם, הסלוגן שלו. הליכוד זה ממשלת ימין מלא מלא. מעולה. וכמובן מה שמנדלבליט פסל. זאת אומרת, גם אם יש חירושים, גם אם יש מתים... חוזרים לחיים. חוזרים לחיים. גם אם היו מתים, גם אם אנשים שכבר עם התעודת זהות שלהם השתמשו פעמיים, עדיין כבר עכשיו כבר כולם יודעים את זה. וכמו שאמרת, ארז, ממשלת ימין מלא מלא, שזה... קודם כל, אני לא מדבר על המחקר שנעשה כאן, אבל הוא הצליח להחדיר את הסלוגן שלו, הוא מצליח להגיד לאנשים, תדעו לכם, אחרי 4 מערכות בחירות, במשך שנתיים, אני מבטיח לכם ממשלת ימין מלא מלא. זאת אומרת, סלוגן וי, יש לנו, האם הסלוגן הזה עושה לך את זה, הוא נוגע בבעלותת הרגש? לגמרי. בוודאי שכן. לגמרי. הוא אומר לך... בכל כלל המצביעים הפוטנציאלי של הליכוד, כי אחרי ממשלת העיוועים הזאת, אחרי הממשלה הפריטטית הנוראית הזאת, כולם רוצים ממשלת ימין מלא מלא. אני רוצה טיפה להתעכב על נתניהו, בחור צעיר בן 71, יכולת לדבר ישראלית עממית שוטפת במשך כל כך הרבה שנים. כך סלנג, שאני אומר לך, תן לי חומוס מלא מלא, ולהגיד ממשלת ימין מלא מלא. זאת אומרת, אם אנחנו חוזרים לתוכנית סינגפור, שהיא מנותקת ברמת המיתוג שלה, אתה חושב שסלוגן של מנהיג, להגיד, ממשלת ימין מלא מלא, משהו שאתה אומר אותו לחברים בפלאפל, וזה הסלוגן המרכזי של המפלגה, ומדד החיובי שלו, כמה ביבי שלו הקמפיין? ציון גבוה, ציון גבוה, בהחלט גבוה. תגיד לי, אבל יש לי שאלה. בוא, אתה יודע, הסתכלנו על הקמפיין של שתי מפלגות ימין ושתי מפלגות רק לא ביבי, אתה מגדיר את זה 4 מפלגות ימין, אני לא מגדיר את שר ובנט או מפלגות ימין, כי מי שאומר שהוא מוכן ללכת עם העבודה ומרץ, כשיש לו אופציה ללכת לממשלת ימין מלא מלא, אז הוא לא באמת ימין, הוא ימני. הוא ימני במהות שלו, אין לי ספק ששר ימני ואין לי ספק שבנט ימני. הדרך היא לא ימין, הדרך היא ללכת עם השמאל, ועם השמאל אפשר לעשות שום דבר שקשור למדיניות ימין, ולכן המפלגות לא ימניות, גם אם בנט ימני ושר ימני, ושקד ימנית, ומתן כהנא ימני, וכולם שם ימנים, המפלגה לא ימנית. חד משמעית. אני מסכים אותך חד משמעית. אם שר... כשיש אלטרנטיבה של ימין. חד משמעית, זה ששר קורא עצמו ימני, ושהוא שם שם את בני בגין, אבל ברגע שאתה משרת, ואין מילה אחרת להגיד את זה. אני, עזוב, אני אעשה לך את החיים קלים. אני לא יודע מי ימני ומי לא. אני מסתכל את מי התקשורת אנטי נתניהו מקדמת. אם התקשורת האובססיבית, האנטי נתניהו, מקדמת את אוזר, אנדל, לפיד, את שר ואת שאשא ביטון, זה אנטי ימין. זה אנטי ימין. אני אעשה לך את זה פשוט. אגב, התקשורת רוצה דבר אחד. התקשורת רוצה להוציא את בנימין נתניהו מהמשחק, כי התקשורת יודעת שהוא ראש ממשלה ימני בלתי מנוצח, ויודעת שכל האחרים כן מנוצחים, בנט מנוצח, שר מנוצח, ולכן הם רוצים להוציא את בנימין נתניהו, כדי שהשמאל יוכל לקחת את השלטון. זהו, נקודה. גם אם יתנו לשר או לבנט להיות ראש ממשלה, זה לא יקרה, עזבו, זה תיאורטי, אנחנו רואים את הסקרים, לפיד בחיים לא נותן לזה לקרות, אבל גם אם תיאורטי היו נותנים לזה לקרות, זה רק לפרק זמן מאוד מאוד קצר, בגלל שהם מנוצחים ונתניהו לא מנוצח. עכשיו, אתה יודע, תמיד אומרים לי, תשמע, נתניהו צריך ללכת, אני אוהב נורא את נתניהו, אומרים לי, אבל הוא צריך ללכת, למה? כי אנחנו צריכים אחדות בעם, כי אנחנו צריכים קצת פיוס, ואני אומר להם, אחדות ופיוס יהיו, רק שיהיה מנהיג ימין שלא יבצע את מדיניות הימין אלא את מדיניות השמאל, או כשיהיה מנהיג ימין שיפסיד לשמאל, רק במקרים כאלה תהיה אחדות, בשאר המקרים לא תהיה אחדות. ואני רוצה לחזק אותך, מה הראש ממשלה האחרון שהיה כאן מהימין, לא נתניהו, שניהם נועלו, כן. גם
אולמרט וגם שרון, נכון. נועלו מלא מלא, ביצעו את האידיאולוגיה בצורה הכי קיצונית שיש. זאת אומרת, גם אם שר או השני יהיו כאן ראשי ממשלה, אני לא חושב שהתקשורת תרצה להחליף אותם, יהיה להם יותר קל לנהל אותם. הם יהיו עבדים נרצעים של, של מדינות השמאל. אנחנו רואים את זה אצל אולמרט, שנהיה יותר דתי מהאפיפיור, ונהיה יותר קיצוני משוברים שתיקה. אנחנו רואים את זה אצל שרון, שהוא מה שהוא עשה, התהפך לחלוטין. ולכן אני חושב שכשאם יהיה כאן מישהו מהימין, ואנחנו רואים את זה עכשיו גם אצל ריבלין, ואנחנו רואים את זה גם אצל עוד אנשי ימין, דן מרידור, התקשורת תחבק אותם כל כך חזק, שאת הקנק מהחיבוק נשמע עד סוף ההתנחלויות, ועד מזרח ירושלים. כן. אחד משמע. טוב, דיון מאוד מעניין. אנחנו יוצאים לפרסומות אחרינו. יש לנו רעיונות מאוד מאוד מעניינים, תישארו איתנו. בוקר טוב, חזרנו אליכם. בוקר טוב. ואנחנו עם איתמר בן גביר על הקו, עורך דין איתמר בן גביר, מספר 3 ברשימת הציונות הדתית. איתמר, בוקר טוב. שלום, שלום, בוקר טוב, ארז. טוב, תשמע, גם אתמול דיברתי איתך, אבל היום אני רוצה לדבר איתך על משהו אחר. תשמע, חשבתי על תיאוריית ישראל הראשונה וישראל השנייה. ואתה בטח מכיר את התיאוריה, כולם מכירים את התיאוריה הזאת של אבישי בן חיים, צריך להגיד. ואתה יודע, אני מסתכל על הבא, אני הייתי בבית היהודי, היום זה מפוצה, זה ימינה, זה הציונות הדתית, זה לא ימינה, זה בעיקר הציונות הדתית, צריך להגיד. והבית היהודי בעיקר היה תמיד ישראל הראשונה. זאת אומרת, כשאני עושה את החלוקה, אז תדע, גבעת שמואל, כפר גנים, רעננה, תמיד היה עם הבית היהודי, הציונות הדתית. כל הנושא של הפריפריה, אתה יודע, מזרחיים, דתיים, מסורתיים, וזה לא משנה, גם חרדלים, היו, הדתיים, אגב, הדתיים הלאומיים והמסורתיים היו בליכוד, החרדלים היו בש"ס. הם לא היו באמת בבית היהודי, בציונות הדתית. אתה נמצא בקהל הזה. אתה נמצא, סליחו לי על שאלה ארוכה, אבל אני פשוט מסביר את מה שעבר לי בראש. אתה נמצא בפריפריה. אותך אוהבים שם, אותך אוהבים בישראל השנייה, אותך אוהבים המזרחיים, אותך אוהבים הדתיים הלאומיים שבהם, גם החרדלים. היציא המזרחי. היציא המזרחי, חגי אומר, חגי אורן איתי פה באולפן, גם המסורתיים. יכול להיות, חשבתי, שהחיבור שלך עם הציונות הדתית, אם הוא באמת ימשיך הלאה והוא לא יהיה בלוק טכני, אם באמת בצלאל יעשה כמו שהוא מצהיר פריימריז אחרי הבחירות, ואתה תשתתף וזה יהיה חיבור אמיתי, זה אולי תחילה של תהליך היסטורי של חיבור בציונות הדתית בין ישראל הראשונה לשנייה. מה אתה אומר על זה? תראה, אני חושב שזה אחת ההזדמנויות, אחת ההזדמנויות שיש לנו כאן, זה באמת החיבור הזה, שלמעשה ממחיש, הייתי אומר, את כל מה שנקרא, את כל המגוון שהציונות הדתית, אתה יודע מה, יכולה להגיע אליו. אין ספק שאני מייצג משהו שונה קצת ממה שהיה עד היום בציונות הדתית. אני מסכים איתך שבצלאל, עד ישראל ראשונה, ישראל השנייה, אבל בצלאל כן מייצג משהו את המיינסטרים, הציוני דתי. אני כבר הרבה מאוד שנים זועק ואומר שכדי שהציונות הדתית תצליח, היא צריכה להתחבר לעם ישראל, צריכה להתחבר לנתיבות ולאופקים ולבית שען ולאפולה. ואני הייתי מאוד מאוד שמח שבסופו של המסע הזה כן ילך לכיוון של פריימריז, פריימריז בציונות הדתית, שישקף את מגוון הדעות שיש בציונות הדתית. בעיניי ציונות דתית זה לא רק קריית ארבע ויצהר, ולא רק גבעת שמואל ורעננה. ציונות דתית זה גם פריפריה, זה גם שכונות, זה גם אנשים שלא חופשים כיפה, ואלה, זה בעיניי ציונות דתית. אתה מדבר על אלה ש... איך אומרים, הולכים לבית כנסת ועושים קידוש ואז רואים כדורגל. אבל אני מדבר כן על, על חופשי הכיפות הסרוגות, אני מדבר כן על, על הדתיים, הדתיים הלאומיים, החרדלים אפילו, המזרחיים והחרדלים בפריפריה. ועד היום לא הצליחו להגיע אליהם, ואת יודע, גם נציגים כמו הרב אלי בן דן, וגם יושב ראש המפלגה לשעבר רפי פרץ, לא הצליחו להגיע לקהלים האלה. אני אפתיע אתכם, אני גר ברעננה,
ובשכונות הטובות, המבוססות, וילות גדולות ומפוארות, יש שם לא שלט, שלטים שמשונות ענקות על כל הבתים של, של בן גביר ושל סמוטריץ'. הנראה החיבור הזה, הדווקא ההלחמה הזאת בין שני האנשים האלה, הם כן הם סוג של איזשהו משהו חדש, או איזשהו תרופה כזאת, שכן, שכן מייצג משהו. פשוט אותי זה מפתיע. אומרים כל הזמן, בן גביר לא נמצא ברעננה, זה ממש לא נכון. נמצא ממש שמה, לא, לא בית ולא שניים, אני רואה למרפסות, כאילו אנחנו בשנות ה-90. איתמר, את חגי זה מפתיע אותך? לא, זה לא מפתיע אותי. אני שומע את התגובות גם מהמקומות הללו, אני יודע שאנחנו מתקבלים בהם בשמחה רבה, אבל אני כן אומר לכם חברים שאחת הבעיות זה חד וחלק, חד וחלק, זה העניין של אי חיבור לפריפריה, אי חיבור לשטח, אי חיבור למה שנקרא ציבורים שהציונות הדתית במשך השנים הייתה די מנותקת מהם, אולי אפילו התייחסה אליהם קצת באליטיסטיות, בקרות, ואני חושב שזה יכול להשתנות, יש לנו הזדמנות גדולה. אתה יודע, זה מצחיק, אתה אומר החיבור וכל הדברים האלה, אני, היה לי בזמנו דיונים עם חברים, אתה יודע, בבית יהודי, ואומרו לי, הבאנו את רפי פרץ, ואני אומר, תקשיבו, רפי פרץ יכול להגיד שהוא, לא יודע, נולד במרוקו, הורים שלו נולדו במרוקו, והוא ספרדי, וזה בסדר גמור, ועובדתית זה נכון, אבל כשהבן אדם מסתובב במסדרונות בשעת ערב ומחפש מניין למייריב, אז הוא כבר לא, הוא בטח לא מזרחי, הוא יכול להיות ממוצא ספרדי, אבל מי שמחפש מניין למייריב הוא כבר מזמן, לא, לא מזרחי, והוא בטח שלא יכול ליצור את החיבור, אין מה לעשות, זה בא ב... בניואנסים, בניואנסים האלה, ויש פה הזדמנות, יש פה הזדמנות, אני חושב שאיתמר, יש לו, גם בקמפיינים הקודמים, הוא דיבר הרבה על ועדות קבלה, והוא דיבר הרבה על לוחות להשתלב בתוך מוסדות הלימוד, והוא כן יכול לעשות את זה, כי זה בעיה מאוד בחינוך, יש בעיה מאוד כאובה, והוא כן יכול לטפל בזה, והוא דווקא הוא שכן סומכים עליו, והוא כן מצליח להביא ציבורים חדשים. אנחנו יודעים שבירושלים הוא מאוד אהוב על אנשי ביתר, כאיזשהו שם קוד לישראל פריפריאלית ושכונתית, שמוצאים בו כן כתובת. נכון, נכון, נכון. אנחנו, תראו, חברים, אני חושב שהציונות הדתית, הבעיה הקשה שבאמת היה נתק, נתק כל כך גדול, בין השטח לבין הפוליטיקאים. ושוב, זה עוד דבר שאני רואה בחיבור שלנו, בקמפיין שלנו, באמירות שלנו, איזשהו משהו שעתיד להשתנות, עשוי להשתנות. אני בהחלט רואה בעיניי, מה שנקרא, איזשהו מהלך שכולל באמת את הבאת השטח, את ההבאת כל הפריפריה, ולא רק להביא כדי לקבל קולות ממנו, אלא באמת כדי לתת לו מקום, נציגות של שטח, נציגות של פריפריה, נציגות של עם ישראל, בתנועה גדולה של הציונות הדתית. תגיד לי, תמר, אתם לוקחים גם, ש"ס יורדת בסקרים, לפחות בסקרים של ערוצים אחרים, לא נגיד איפה והכל, גם כאלה שנותנים לה באופן, צריך להגיד מסורתי, פחות מנדטים, אבל יכול להיות שאתם גם לוקחים איזה מנדט משס, מנדט שלא התחבר קודם? אני חושב שאנחנו לוקחים מכולם. אני חושב שאנחנו לוקחים מכולם, שאלו אותי פעם, תגיד לי, מה אתה בדיוק? מה זה איתמר בן גביר בדיוק? וכי פרשן אחד אומר, הוא יכול להיות בשס, ופרשן אחד אומר, הוא יכול להיות בליכוד, ופרשן שלישי ביהדות התורה, פרשן רביעי, אני חושב שאנחנו יכול להיות אצל כולם, אנחנו לוקחים מכולם, יש בשטח פשוט איזשהו, מה שנקרא, בז מאוד מאוד, ואני מרגיש את זה, אני מרגיש את זה. אני חושב שאיתמר גם הרבה מדבר על החיילים. בוא נאמר ככה שהשנה שנגיד הם מחכים לקולות החיילים, איתמר אני חושבת מאוד יפתיע שם, גם בגלל הפעילות שלו בחברון, מי שמכיר את פעילות החסד שלו, אבל גם בציבור גדול שהוא מגונן עליו, הוא מייצג אותו, זה, אני חושב שמשם יבוא איזה, לא רוצה, לא יודע אם לומר הפתעה, אבל יבוא שם איזושהי בשורה מעניינת, וגם מבחינת המספרים, שזה קהל יותר ליכודי, יותר, אני יודע, קהל מאוד ימני, אני חושב ששם בן גביר יכול להביא מספרים יפים. כי המשך למה שאמרת, מאיפה הוא יביא.
כמה מנדטים, איתמר, כמה מנדטים אתם מסיימים? ארז, אתה יודע שאני לא מהמתנבאים ולא מהנביאים. אני יודע שאנחנו צריכים לעבוד קשה, אפשר להצליח. תעבדו קשה, צריכים ממשלת ימין מלא מלא. אתמול ראש הממשלה נתן, עשה משהו שהוא לא עשה בחיים. הוא אמר בכנס, מי שלא מצביע לי, שיצביע לציונות הדתית, וזה צריך מאוד ראוי להערכה. ראש הממשלה יודע שאנחנו ה-61 שלו, שאם אנחנו נמצאים, אם אנחנו בפנים, יש לראש הממשלה ממשלה. ובעזרת אני חושב שאפשר לומר, תמיד אומרים לנתניהו שהוא שוטה, שהוא שוטה, ושהציבור הימני דתי הוא מחזיק את האלונקה. אנחנו רואים כאן את נתניהו, הוא מחזיק את האלונקה בפעם הראשונה, עושה קמפיין למפלגה אחרת, קטנה, אני חושב שזה ראוי להערכה, וצריך לצאת להצביע. לא כזאת לשעננות. אני חושב שפה הבעיה של הימין, איתמר, איך מוצאים את הציבור להצביע? כי פה הבעיה של הימין. אם הציבור של הימין יצא להצביע, אנחנו, יש לנו 61. שכשאחוזי ההצבעה בבתי המיון כמו בהוד השרון, אני מרגיש את האדישות. אני מרגיש את האדישות בריכוזים של הציונות הדתית. אני חושב שאחת הבעיות, שלא מבינים את הסכנה, שלא מבינים מזה יאיר לפיד, שלא מבינים בסופו של דבר לגרש כאן יהודים מהבית, שרוצים לחזור לכל מיני תוכניות כאלה. האדישות היא בעייתית, היא קשה מאוד. אני מקווה שאנחנו יכולים להתגבר עליה. זו המשימה העיקרית שלנו. טוב, אז מה, איך ניפרד ממך? שר לביטחון הנגב והגליל, או יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט? ניפרד ממני בכך שאני מקווה שמהפה שלכם לקדוש ברוך הוא, אני יודע שאנחנו צריכים לעבוד קשה קשה כדי להצליח. יש לי רעיון. שבן גביר ייצג את מדינת ישראל בבית משפט הבינלאומי בהאג, כולנו נרוויח מזה. גם ישראל תנצח, גם יביא דבר ארץ ישראל לשם, ובטוח גם יהיה תוצאות טובות. אשמח מאוד, אבל אשמח עוד יותר לייצג את מדינת ישראל בכנסת ישראל, ולדוגמה, מה שקורה בהאג, אם אתם שואלים אותי, התגובה שלנו הייתה צריכה לעצור את כל בכירי הרש"פ, ולהסביר להם בצורה הכי מפורשת. אתם תתלוננו עלינו, אנחנו נטפל בכם. אני מסכים, אני חייב להסכים. עורך דין איתמר בן גביר, תודה רבה לך על הרעיון הזה. והמון הצלחה, להתראות. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קטנה, ומיד אחריה דיון מאוד מעניין כאן באולפן. תישארו איתנו. שלום, חזרנו אליכם, ואנחנו רוצים לעשות פה איזשהו דיון על כל הנושא של יהודה משי זהב וזקה, אבל מכיוון קצת אחר. תראו, אנחנו כולנו, לכולם מתהפך את הבטן. אני פה דיברתי אתמול עם בועז גולן על זה, והוא סיפר איך ירדו לו דמעות כשהוא קרא את העדויות. אבל אני רוצה להסתכל על זה רגע מהכיוון של המשבר התקשורתי, של מה עושים, איך מתנהלים בכזה מצב, והאם יהודה משי זהב מקרין שהוא אשם או לא אשם, לפי התגובות שלו, לפי כל הדברים. אז חגי, תגיד בו, בקטע של ניהול משברים, מה אתה אומר על התגובות של יהודה משי זהב? מצד אחד הוא אומר, אני לא אשם. מצד שני, הוא אומר, אני פורש, אני מוותר על פרס ישראל, ואני פורש מזקה עד שהכל יתברר. אז קצת מסרים מבלבלים, לא? בהחלט. אז קודם כל, עם כל הלכאורה והסתייגויות והכאב והבטן מתהפכת, כמו שאמרת, ומאוד רגיש לדבר על זה, גם לא לשפוך דם של בן אדם ולא לעשות משפט שדה ושדה תקשורתי. אנחנו נגד משפטי שדה, חד משמעית. כן, דווקא אנחנו במחנה הלאומי, אנחנו יודעים את זה שהתקשורת מתגייסת, אבל אנחנו נצא לדבר מקצועי, אני אנסה לדבר לגופו של עניין ולא לגופו של אדם. בניהול משבר, אם אתה לא מגיב תוך שתי שניות, תוך שתי דקות, תוך שעתיים, במלא מלא, אתה נמצא בבעיה מאוד קשה. אנחנו מתעוררים כבר לשלושה ימים שבהם התקשורת מורחת עמודים שלמים. בפרינט, בדיגיטל, בטלוויזיה, שזה הנושא המרכזי, אתמול פעם ראשונה בשנה האחרונה שלא הקורונה פתחה את השידור.
אוקיי, אז זאת אומרת, אנחנו הבוקר בעיתונים מרוח על כל התמונה שלו, זאת אומרת, כרגע הוא לא מנהל את המשבר, כרגע המשבר מנהל אותו. וכמו שאמרת, יש פה איזשהו מלכוד מסוים, כי כשאתה מנהל משבר, יש שתי אופציות, או שאתה משהו הכחשה, או לקיחת אחריות. אם אתה מכחיש, אז בוא תעשה את זה מסודר, תעשה את זה, תעלה להתקפה, מה שאומרים. הגנה חטובה זה התקפה, תעשה מסיבת עיתונאים שאתה הפרזנטור, אתה עומד ואתה מכחיש בתוקף, ואתה אומר, אני עומד מאחרי זה שהכל עלילת דם, קיצונים חרדים, התקשורת, אויבים, אויבים כלכליים, רוצים לחסל את המפעל החיים שלי, זאת אומרת, תעשה עדות מול עדות, אוקיי? זאת אומרת, לא משנה, גם תלחם על השם הטוב שלך, אבל בזה שאתה לא עושה את זה, גם אם זה נכון, ואני לא מדבר לגופו של נחקר כעת, אבל כבר הוא משאיר את השדה התקשורתי פרוץ ופתוח, והשתיקה הרועמת הזאת, היא לא מצטלמת טוב, והוא החריף את זה, גם שהוא לקח אחריות, וכשהוא השאיר את זה ככה, זה לא נראה טוב, בשדה התקשורתי הוא כרגע, הוא נורא נורא מפסיד, מה היה לזה, יהיה מעניין לראות את זה, שאלת אותי מה צריך לעשות, תחשוב, בוא תדמיין, שאם יהודה משי זהב, או ארגון זקה, היה לוקח ומעמיד 20 מתנדבות, שעובדות איתו ביחד 10 שנים, זאת אומרת, מה הוא יצר לעשות, איך מכחישים בצורה מסודרת? עושה מסיבת עיתונאים, 8 בערב, מזמין את כל התקשורת אליו, 20 נשים עומדות לצידו ומצהירות 10 שנים, 15 שנה, אנחנו מכירות אותו, אנחנו מלוות אותו, אנחנו נמצאות איתו ביום, בלילה, בפיגועים, בשדות הקטל וגם במשלחות המדהימות שהוא הוציא למזרחים שכולנו זוכרים, אם היה לנו 20 עדויות של נשים שעבדו איתו ולצידו ומכחישות כל קשר, אני חושב שזה כבר היה פה סיפור אחר. אבל אתה יודע, היו כאלה שיגידו לך, אוקיי, אם הוא עושה כזה דבר, אז הוא רק מתחיל פה איזושהי מלחמה. זאת אומרת, לפעמים האסטרטגיה היא תשתוק, אל תעשה, בסדר, המשבר מנהל אותך, אנחנו במדינת ישראל, עוד שבוע וחצי בחירות, מחר ליברמן יגיד עוד איזה אמירה אוטו-אנטישמית, או מישהו אחר יגיד משהו אחר, והנושא התחלף ועברנו, אז סבלת יומיים, המשבר נהיה אותך יומיים ועברנו, לעומת זה שאם אתה, כמו שאתה אומר, הולך, מציר, מביא 20 נשים שיגידו שאתה בסדר גמור, אתה מתחיל פה מלחמה, כי אז הם יגיבו, ותהיה פה תגובה, ופה תגובה, וזה לא ייגמר, ואתה בעצם העצמת את כל הנושא הזה נגדך. כבר מאוחר מדי. ברגע שהתעוררנו ביום שישי עם תחקיר הארץ מלא, לשתוק זה רק משחק לידי התביעה, או העתידית, או לידי התחקיר. זה כבר מאוחר מדי, ובצער, זאת אומרת, כרגע יהיה מעניין לראות איך הוא יגיב. אני משער שכאן יהיה הפרדה בין יהודה משי זהב האדם לבין הארגון, לנסות להציל את המפעל החיים הזה. מעניין, אבל לא להגיב, אומר, זה אולי אם הייתה תלונה אחת, אז אפשר היה אולי לשחק על המקום הזה, לבחור את הפוזיציה של אני שותק ולתת לגל לעבור, ודווקא הוא כן עשה את זה. אנחנו אתמול נחשף שכן לפני שנה, או בזמן שהגישו אותו להדליק את המשואה או משהו כזה, כן הגישו איזשהו מכתב אנונימי למשטרה, ושם באמת ראינו את יהודה משי זהב ונהג בחוכמה שהוא לא יצא להתקפה, והוא השתיק את הפרשייה, את הניסיון לעורר אותה, וזה כן יכול להיות שתקשוט את הנכון. כרגע הרכבת יצאה כבר, וכל רגע שהוא לא מגיב מסודר ולא דרך הודעה לעיתונות, והוא לא עושה מסיבת עיתונאים שבה הוא מצעיר, משאיר מבט למצלמה, ופונה לתורמים, לידידים, לעם ישראל שהכיר אותו במשך שנים, זה לא נראה טוב, הוא הפוך, הוא רק מעצים את זה יותר ויותר. זאת אומרת, אני חושב שהתקשורת טעות לשמוע את מה שהוא אומר, אבל... וארגון זקה, ארגון זקה בעצם, אתה יודע, לא קשור לעניין, אנחנו מדברים על ארגון של אלפי מתנדבים שעושה רק טוב במדינת ישראל, ויש אפילו הצעות עכשיו לתת את פרס ישראל במקום ליהודה עצמו, לארגון, שאני חושב שזה דבר מבורך, כי זה גם באיזשהו מקום, אתה יודע, מנקה את השם של הארגון, למרות שהשם שלו לא אמור להיפגע בכלל בעניין הזה. מה האסטרטגיה הנכונה מבחינת הארגון לעשות? אני חושב שקודם כל, מבחינת הארגון, כן, יצטרכו לרדת איזה שנה מתחת לרדאר ולהיות בשקט, אבל יכול להיות שבשלב הראשון יצטרכו לקחת את המשפחות שהם ליוו אותם. אנחנו, כולנו, זק אסוציאטיבית מתכתב לנו, זכור לנו בפיגועים של שנות ה-2000 ושל
הזכורים לרעה, אבל לא יודעים, אבל הם כעת מטפלים בהרבה קשישים, ובאנשים קשישים שהגופה שלהם נמצאת, וגם הרבה חולים. זאת אומרת, אם הם הצליחו לקחת את המשפחות האלה, ואת האנשים שמזדקקים להם כספית, ושמוזרים להם לבנות איזשהו אגודת ידידי זקה, או איזשהו להראות את הנתמכים שלהם, ולאט לאט לבנות, ולראות שמי שטיפל בהם, זאת אומרת, החולה מת, היור, אני אגיד את זה בעדינות, אני נפל, אבל המדינה ממשיכה, החסד ממשיך להרוסות אולי החלפה של כל שדרת הניהול, כי יש שם איזה משהו, להראות שה... בוא נאמר ככה, לשים את הנזקקים ואת המשפחות בפרונט, לבנות איזשהו מעגל של שגרירים, שבהם הם יובילו את המשך הפעילות חסד, אז יכול להיות שנעבור איזשהו תחייה מחדש, איזשהו תקומה. לא פשוט, ולדעתי משבר כזה לא צריך לפגוע בזקה בכלל, חוץ מהעניין של החלפת מנהל, וצריך למצוא מנהל מוכשר. כן, אבל אחד... אבל זה בהחלט אתגרי. אני מאוד זהר בלשוני, זאת אומרת, אחת הבעיות, שהוא הפרזנטור, הוא הכל, זאת אומרת, הוא עושה שם הכל. זאת אומרת, לו גם בקמפיינים שהיה עד עכשיו, אני ראיתי שתרמו, בואו תתרמו ליהודה. אם היה לתרום לזקה, אז היה אפשר לעשות את ה... זה מאוד מולחם. גם השם של זקה, אני חושב, מספיק חזק, בוא נראה, מעניין מה התפתח מזה. אבל בוא נעבור רגע לנושא אחר, ברשותך. שאלה שציינתי קודם. נגיד, כשמראיין מסוים, ובכוונה לא רוצה להגיד שמות, לא רוצה לקדם פה אף אחד, בטח לא את החבר'ה האלה, אומר לראש הממשלה, אומרים שאתה שקרן, אתה שקרן בשידור, ומראיין אחר קוטע אותו ולא נותן לו לדבר, ומתנהג בגסות, ושואל את כל השאלות הכי הזויות ולא רלוונטיות וצהובות, במקום לשאול את השאלות הכי ענייניות שמתבקשות ורלוונטיות לכל המדינה. זה בסופו של דבר פועל נגד נתניהו, או שאולי בעד נתניהו, אולי זה אחלה, הם עושים לו את העבודה. אני לא חושב ש... אני לא אוהב שתמיד תולים את הניצחונות של נתניהו בעד כל מיני סיבות לא ענייניות. אומרים, בגלל שגרבוז אמר ככה, אז אנשים יצביעו לנתניהו. זה שם את מצביעי הימין ואת נתניהו כמאוד מאוד תלותיים ומאוד תלויים בתנודות של אגו של... ושל רגשות. אני לא חושב שהמצביעי הימין או שנתניהו צריך, אם הוא נעלב, שכינו את ראש הממשלה ברעיון ביזיוני, הוא אמר לו שם שהוא פשיסט, הקנטות. זה יותר משהו משפיל את נתניהו, הוא מבזה את המראיין ואת התאגיד ואת הפלטפורמה. זה רק עיבוד... אבל התאגיד והפלטפורמה לא מעניינות אותי. א', אם כן, כי זה כסף ציבורי. נתניהו הורה לנתניהו בסוף. זה לא עושה לו... זה סוגיה אחרת. זה סוגיה תקשורתית ברנג'אית שמתאימה לתיק תקשורת. אני לא אוהב שאומרים שמצביע ימין בגלל שעלבו בראש הממשלה שלהם, זה גורם להם להצביע. לא, הם מצביעים לנתניהו כי חושבים שהוא ראש הממשלה טוב, כי הם אידיאולוגים. אני לא אוהב כל פעם זה חוזר על עצמו. זה יכול לעזור לו, שנייה, חגי, תראה. זה יכול לעזור לו, בגלל שכשהצופה הממוצע רואה את הרעיון הזה, הוא אומר לעצמו, הם שקרנים, עכשיו אני לא מאמין לאף מילה שלהם, כי אני מבין מה האג'נדה שלהם, אני מבין שהם רוצים רק ללכלך על ראש הממשלה, אני רואה את זה פה, ולכן אני לא מאמין לאף מילה שלהם, אני לא מאמין לכל הלכלוכים שלהם על ראש הממשלה. בהקשר הזה, זה יכול להיות... אז התשובה היא כן, כי כשהם מפרסמים עכשיו על... כשהם מפרסמים תחקירים, אז כבר, אתה יודע, זאב, כשיש משהו אמין, לא בכך על נתניהו, בכלל, הם מאבדים את האמון שלהם. אני חושב שהם בבחירות האלה... זה חשוב לדעתי, נתניהו. כן, זה חד משמעית. אנחנו צריכים לעבור תכף להפסקת פרסומות ומבזק, אבל לפני זה אני רוצה להגיד לכם משהו. בשעה הבאה יש לנו סקירה על מי הפוליטיקאים שמלכלכים ומי הפוליטיקאים שדואגים לאחדות. לא תאמינו מה התוצאות. מה, אין שסע? הימין לא גורם לשסע בעם? אתה תכף תראה. פרסומות מבזק כבר חוזרים. בואו נראה. אהלן, חזרנו אליכם, ואנחנו עם ליאור מנלבוי. ליאור, בוקר טוב. בוקר אור, מה שלומכם? אני הייתתי את שם המשפחה, נכון? כן, זה קשה, מלנבוים, כן. מלנבוים, מעולה. מה שלומך, אתה בעצם יועץ טכנולוגי, נכון? לחברות הייטק, ואתה סוקר ציוצים בטוויטר, נכון? על כל מיני נושאים, ואני ביקשתי לדבר איתך כי ראיתי ציוץ שלך בטוויטר, שבעצם בדקת, אתה עובד עם טוויטר, אתה מקבל מהם, צריך להגיד, נתונים בצורה מסודרת,
ואתה בדקת כמה ציוצי הסתה וכמה ציוצי אחדות יש לכל פוליטיקאי, נכון? כן, כן. אנחנו... מה התוצאות? בוא תשתף אותנו. ישר התוצאות. ישר התוצאות. נתחיל מהתוצאות, אחר כך נעבור לכל השאר. בסדר גמור. אז במקום הראשון, אפשר להגיד, זה לא מכובד, במספר ההודעות המפלגות, זה אביגדור ליברמן. ראינו גם כבר אתמול, את שבת, את המשך המגמה, אבל באמת הוא מוביל את הטבלה עם יותר מ-50 הודעות מפלגות, כמעט 100% כנגד החרדים. 50 הודעות מפלגות, רגע, 50-53 בעצם... אני רואה פה בדוח הודעות מפלגות ומסיתות נגד החרדים, ואף לא הודעה מאחדת אחת נגד, כאילו בעד אף אחד בעצם, נכון? כן, הרעיון הוא שאנחנו מדדנו, אז רצינו לראות פי התכנים שבעצם לא ניתנים לעריכה, זה תכנים שהגיעו מרשת הטוויטר, לראות את האמירות, האם הן מכוונות לשם אחדות העם בין קבוצות האוכלוסייה, או בעצם המטרה שלהם זה לפלג את העם. ומדי של אביגדור ליברמן, המגמה היא מאוד מאוד ברורה. זאת אומרת, ליברמן הוא המזבלה של הפילוג. זה כבר הגדרות שלכם. זה המשך למריצה, הוא ממשיך את המריצה, חגי, כן. כן, העניין הוא פה, להבדיל, אם נגיד, הטוויטר מלא בציטוטים שלוקחים מערוץ תקשורת אלו ואחרים, בין אם זה אפשר לעוות את המידע, לחתוך חלק מרעיון כדי להציג את המרואיין בצורה זו או אחרת. טוויטר, אנשים שרושמים מצד עצמם, אנחנו משתמשים בטקסט המלא, ורואים, שוב, במקרה של אביגדור ליברמן זה כל כך קל, זה כל הדברים שיש דירי בחירות שלו מבוססים על הנושא הזה. כן. שוב, חשוב לי גם לציין, כי גם העירו לנו גם בטוויטר וגם בפרטי, איך אנחנו סופרים ציוצים שנחשבים מפלגים. מותר לתת ביקורת, כאילו ניתן להגיד לצורך הלוויה הזאת לא נועלה בצורה מכונה בזמן קורונה. זה נגיד דרך טובה להגיד את זה. דרך אחרת להגיד, זה אנטיפאדה החרדית, לממן את הפרזיטים. אלו ציוצים שהם תכנים שהם מפלגים. אי אפשר להתווכח עם האמת הפשוטה הזו. גם הסלוגן שלו, קץ שלטון החרדים, זאת אומרת, מעבר לציוצים, זאת אומרת, זה הקמפיין שלו, קץ שלטון החרדים, שהוא יוצר פה משהו עם טבעים מאוד מאוד בעייתי. כן, זאת אומרת, פה הקמפיין מסית ומפלג. אבל מישהו שהיה אמור להיות, אתה יודע, יותר מאחד, שתק הרבה מהקמפיין, יאיר לפיד, אני רואה פה שהוא במקום השני אחרי ליברמן, נכון? עם די הרבה ציוצים... במקום השני יאיר לפיד, אמנם יש לו מספר הודעות שבאו לאחד גם ברגעים שהארץ געשה, עוד הפעם, הרבה סביב הפרות הקורונה שהיו באותה תקופה, אבל גם יאיר לפיד גם ניצל את הפייק מחדל החרדי, מה שלנדבג, מה שקראו, וכתב שטיסות החרדי הביאו למותם של אלפי ישראלים. טיסות החרדים זה מונח שהוא מן הסתם מפלג, אין מונח כזה, אין דבר כזה טיסה חרדית. גם ועדת חרדים וכן הלאה וכן הלאה. מצד שני הוא כן ניסה, אמנם גם יחסית בגוש שלו, הוא חיובי לקבע אילת שקד, שעשו לה את הנושא הזה עם ההקלטה שהפיצו, הוא היה חיובי כלפי אפילו שהחלמה מהירה לשר נתניהו עכשיו, כאילו, יש לו את הממלכתיות, אבל מצד שני, על הנושא החרדי, לצערנו, הוא לא מוותר וממשיך במגמה הזאת. כן, אפשר להגיד שאיחולי החלמה לשר נתניהו, ראיתי את זה, זה באמת היה יפה. אתה יודע, אני אומר את זה בלי ציניות, זה היה יפה, כל הכבוד, הלוואי וכולם היו כותבים ככה. אבל לגבי ילד שקד, אתה יודע, אפשר להגיד שזה פוליטיקה. הוא בסך הכל רוצה אותם איתו, הוא רוצה שהם יבואו אליו ולא לנתניהו, אז ברגע שהוא אומר, זה לא יפה מה שעשיתם לה עם ההקלטה הזאת של השירה, זה בעצם, אתה יודע, זה פחות ציוץ אוהד, זה יותר פוליטיקה. אבל אני אקח אתכם קצת למעלה, להגיד ממשלה שפויה, זה איזושהי אמירה מאוד מטרידה לגבי מי שלא, זאת אומרת, על כל המרכיבים של הממשלה, זאת אומרת שהחרדים הם לא נורמליים, שהליכודניקים, נתניהו, הם מטורפים. יש בזה רמז מאוד ברור לבוא לומר, תרדו לכם, אתם לא נורמליים, זה אבי אבות המפלג. כן, לא חושב ליאור. זה לא נכנס לסטטיסטיקה, נכון ליאור? זה לא נכנס לסטטיסטיקה. ניסינו גם, יש פרשנויות, ניסינו לקחת את הדברים שהם באמת... אי אפשר להתווכח עליהם, אי אפשר להתווכח על טיסות חרדים, זה לא, זה מונח מפלג, אבל לא השתמשנו במונח הסתה. הסתה, לצורך העניין, זה קריאה לפעולה כנגד אוכלוסייה. אמרנו, זה פילוג.
הוא הוסיף לפיד, יש אחד הציוצים שהיו גם מאוד רוצים שומר ממשלת נתניהו, ליצמן, דרעי, בן גביר, כמובן מציגים את כולם, לא מייצג את הציבור שעובד ומשלם מיסים. כלומר, אפילו גם מצביעי נתניהו וגם מצביעי בן גביר גם לא משלמים מיסים, ועוד פעם שוב, הממשלה שפויה, וכן הלאה וכן הלאה. עוד פעם, אנחנו בתקופת בחירות, זה נכון. אבל כל דבר יש גם דרך להגיד, במיוחד מי שמנסה, אם זה גדעון סער או לפיד, נציין אותו כמאחד העם. ליברמן, לא אמר לאף אחד שהוא מאחד את העם, אבל שוב, הוא משתמש בשפה קשה מאוד. אגב, במשך כמה זמן הסטטיסטיקה הזאת נבדקה? מתחילת השנה, 2021. אבל בעצם השפה של לפיד היא הרבה יותר מסוכנת מליברמן, כי בליברמן זה, אתה רואה את ההסתה, אתה רואה את הפילוג, את השיסוי, אתה יודע איך להתנהל מול זה. אבל המסר הדק של לפיד הוא הרבה יותר מסוכן, כי הוא מדיר 60% מהמבוקרים לא שפויים, זאת אומרת, יש פה משהו מאוד מסוכן. ליאור אומר משהו, אתה יודע, מבחינתו, ברמה המקצועית, הוא רוצה רק את מה שאפשר להתווכח עליו, ואתה צודק שאתה מוסיף את הדברים האלה ליאיר לפיד. אני רוצה רגע להתקדם הלאה ליאור, אז אמרנו, אביגדור ליברמן הוא באמת מקום ראשון, והוא משאיר ענן אבק לכל המתחרים עם 55 ציוצים מסיתים ומפלגים, ואף לא ציוץ מאחד אחד. ללפיד יש לפחות 3 ציוצים מאחדים ורק 12 מסיתים. מקום שלישי, לא תאמינו, המפלגה הנקייה, הלבנה, ניצן הורוביץ. וגם לניצן הורוביץ אין אף ציוץ מאחד אחד. כן, גם במקרה של מרד, כן, גם במקרה של מרד, אני לא יודע אם זה משהו שהם לכבוד הקמפיין הספציפי או בכלל, הם הלכו לקיצון, הם מחפשים, בין אם זה פנייה כנגד חיילי צה"ל, שגם זה ראים כמשהו מפלה כנגד רשויות, נקרא לסתכה, עם סרטון כשהחרדים כמובן, חלק באג'נדה הכללית של הגוש, וכן, לצערנו הרב, גם הם לא מוצאים נכון לא לחבר בנושאים מסוימים. כן. שוב בשעות משבר של הקורונה מחזק. היה לנו גם את אותה בעיה, אני אגיד לך גם, שעשינו תחקיר בחיסונים, שהיית מצפה מכל ראשי המפלגות לקרוא לאנשים ללכת להתחסן. זה אינטרס ציבורי, זה אינטרס של כולם. אז גם כאן, המפלגה של ליברמן לא קרא לאף אחד להתחסן. ארץ, אפילו גדעון סער, לא אמר בצורה מפורשת בטוויטר שלו לפחות, להתחסן. שזה מדהים. גם מיכאל יחר שפרסמנו את התחקיר, רק ממש, אני יכול להראות כי זה טוויטר, יש תאריכים. ממש באותו יום שפרסמנו את התחקיר, אז מרב מיכאלי, לא רוצה להגיד שהיא ראתה את התחקיר שלנו דווקא, אבל פרסמנו אותו, ובאותו הערב היא פרסמה לראשונה, צאו להתחסן. שוב, זה דבר מצחיק, זה אפילו לא מנושא מאחד, זה ברור, זה פשוט. הם לא רוצים שאנשים יתחסנו לפני 23 לשלישי, הם לא רוצים, לפחות שלא שיעשו את החיסון השני לפני, או שיעבור שבוע ויקבלו דרכון ירוק, והתחלואה תרד, ופחות אנשים ימותו, ופחות אנשים יכולים, ועסקים יפתחו, ואז נתניהו עלו לנצח, הם לא רוצים שיהיה טוב פה לפני 23 לשלישי, וגם לא אחר כך אם נתניהו ימשיך להיות ראש ממשלה. אבל מה שליאור אמר זה פשוט מדהים, זאת אומרת, יש כאן כל ראשי המפלגות, למעט נתניהו, שמבינים שהאובססיה של ראש הממשלה הובילה את ההצלחה הזאת, הם לא קוראים לאנשים. זאת אומרת, אנשים הוציאו ספרים איך לנצח מגפה. במקום לעשות את הדבר הפשוט להתחסן, הם אומרים להם, תשבו הבית, תבכו, שרע פה רק לא ללכת להתחסן. בואו נעבור הלאה, ותשמע חגי, תקווה חדשה לשינוי. מה גדעון סער רוצה? רגע, הוא אמר, נתניהו מפלג. רגע, גם אמר, היה לו איזה שהוא... הוא אמר שנתניהו מפלג ומסית. נו, אז יאללה, ליאור, שם... ואנחנו רוצים... רגע, שתן לי ליהנות רגע. אנחנו רוצים פוליטיקה חדשה. אנחנו רוצים להראות לכם אחדות בה. הליכוד של פעם. אפשר אחרת. הליכוד של פעם. לא דודי אמסלם ומירי רגב המזרחיים. אנחנו נראה לכם את הליכוד של פעם עם הנסיכים. נו, אז בואו נראה מה דני דיין הביאו לנו. איזה ערכים הם הביאו? גדעון סער מיד אחר כך. ליאור? כן, אז גדעון סער מיד אחר כך. גם, שחשוב להגיד את זה גם בנושא של הודעות המאחדות. אתה מצפה ש... מה זה הודעה מאחדת? הודעה מאחדת זה לא אני מאחד, בואו תצביעו לי. הודעה מאחדת זה גם לא שבת שלום. הודעה מאחדת זה שבן אדם יוצא מחוץ לפוזיציה הפוליטית. ואומר אמירה
כדי לאחד את ה... תוך הדוגמה נגיד, ימין נתניהו אמר, אסור שתהיה ישראל הראשונה וישראל השנייה, יש רק ישראל אחת. כביכול פונים נגד הבייס שלו, שהולך על תורנתי התיאוריה של ישראל השנייה. נתניהו אומר להם, תראו, לא צריך, אין הפרדה, אנחנו ביחד. או פונה למגזר הערבי ודווקא בוחרים את המחסן המיליון שיהיה המגזר הערבי, והולך ומצטלם איתו. זה לא דפר דבר טוב שיתבוך בבית שלו, אבל הוא הולך ועושה את, את הצעדים, יגידו שזה קמפיין קמפיין, אבל קמפיין מאחד, בכל מקרה. לאב יגיד אוצר, בקצת אמירות שצריכו לנסות לנטר, במאחדות לא מצאנו שום דבר, ובפלגות רואים, גם יצא נגד החרדים, אמנם בשפה הרבה יותר נעימה מחבריו, אבל כן, דיבר על השיקולים הפוליטיים שנוגעים בזה ועושים בהם פעילוק, שימוש במונח השופרות, או ביביסטים, שגם זה, אני חייב להגיד. ביביסטים, הוא אומר הרבה ביביסטים, שזה, כמו שדיברנו מקודם, שזה התורה שהוא משרת תקשורת. זאת אומרת, זה לא משנה אם הוא ימין או לא. ברגע שהוא מחובק על ידי התקשורת, הוא חוזר על זה, כל הזמן הוא חוזר על המנטרה הזאת, הביביסטים, הביביסטים, שזה ביטוי מגיל, מתנשא, דוחה, שהוא משפיל את הליכודניקים, את מצפי הימין, עושה אותם איזה עדר מונגים ומתלהבים, חסרי דעה עצמית. חד משמעית, זה הביטוי הכי מפלג שיש. הביטוי הכי מפלג שיש זה הביביסטים. נכון, ולכן גם זה נספר אצל גדעון סער, המונח ביביסטים כמשהו שהוא מפלג וגם מפתיע. ככה לא מאחדים, זאת לא הדרך לאחד. אני שוב, כן, יש אמירות, רואים בני גן, בהמשך, כותב דברים, המגזר הדרוזי ועל דברים אחרים, איימן עודה, למרות הפוזיציה, קורא לאנשים שלו להתחסן, אגב, צריך להגיד שבני גנץ עדיין במפלגים, נכון? בני גנץ עדיין יותר מפלג ממאחד, איימן עודה חצי-חצי, ומרב מיכאלי כבר עוברת לצד של הטובים. יש לה שני ציוצים מאחדים ואחד מפלג, מפה אנחנו עוברים לטובים. שימו לב איזה אופי, המפלגים בשמאל, הטובים בימין. זה מדהים. ליאור, אתה בסדר? אתה כאילו... אתה בטוח כן, שזה בסדר השיטה הממוחשבת הזאת שלך? קיבלנו ביקורת, אבל אתה יודע, הנתונים, קודם כל יש טבלה מסודרת, מוזמנים לקרוא, מי שמעוניין לשלים, כי לקרוא את כל הציוצים, אפשר לתת גם ביקורת. זאת האמת של הטוויטר, זה מה שאנשים מפרסמים. אחר כך, מפה ועל הזה מניפולציות, קיבלנו ביקורת שאמרנו, טוב, בנימין זיין לא צריך לרשום, יש לו את השופרות שלו. ישר מחפשים. יצא עם קמפיין מרגש, יש בנו אהבה והיא תנצח. לקח של ישראלי, ועשה מזו קמפיין יפה, שקורא אנשים להתחסן, יש בנו אהבה והיא תנצח. זאת אומרת, אין יותר מחבר ומאחד ומאגד מזה. בוא נדבר תכף על נתניהו, כי נתניהו, אתם לא תאמינו, מקום ראשון. אחי מאחד, מקום ראשון, לא תאמינו. אבל לפני נתניהו, בוא נדבר על הבא בתור שזה אריה דרעי, שאומנם יש לו קצת ציוצים מאחדים, אבל הוא היחיד. בטבלה הזאת, שימו לב, אריה דרעי, שס, היחיד בטבלה הזאת, בלי אף ציוץ מפלג אחד. מדהים, כל הכבוד. היה לו משהו, רגע, היה לו משהו אתמול והוא מחק, אחרי שיהודה משי זהב. אתה דיברת על זה ליאור? אתה רוצה להתייחס לזה? אני ראיתי את הציוץ לפני שהוא נמחק, אבל אני חייב להגיד שזה, בין אם אפשר להתפקח אם זה טעות או לא טעות, אני חושב שזה טעות, אבל אין בזה משהו מפלג, הנקודה היא פה היא לא לחפש... לצורך העניין, נושא ספציפי ולהבין אם אני מסכים עליו או לא. גם אני אגיד, מי שמחק, אנחנו לא מתייחסים לציוץ. אדם יכול לטעות, אם יאיר לפיד רושם משהו נגד החרדים, מבין שטעה ומחק, זה מה שיפה בטוויטר. אנחנו בעד, בואו תמחקו את הציוצים האלה, בואו נדאג לאחדות, לא לפילוג. באמת אריה דרעי אפשר לראות כמה שלא יצאו באלפי, לא מאות אלפי ציוצים כנגד המגזר החרדי, הוא לא, אף פעם לא אמר, תראו את ההפגנות, או תראו את ההפרות בפלורנטין, או לא משנה מה. תמיד שמר על ממלכתיות, תמיד אין חילונים, אין חרדים, כולנו עם אחד, צריכים להתחסן, בוא נשמור על הנחיות, בוא נעבור את החגים. שומר על הקו הזה, וטוב שכך, כמובן. תגיד ליאור, יש לי שאלת מחאה. כן, סליחה, חגה, יש לי שאלת מחאה. זה דרעי החדש. כן. יש לי שאלת מחאה, בצלאל סמוטריץ', הבא בתור, עם חמישה ציוצים מאחדים על הציבור החרדי ואחרים, וציוץ מפלג ומסית אחד, אבל פה אני לא מסכים איתך ליאור. אתה כותב פה, הוא כתב בעצם לחרדים ולמתנחלים שולחים מקטזיות ומפזרים באלימות, לשמאל הפריבילגיה הכל מותר. תקשיב, מה מפלג בזה? זה ציון עובדות, עובדות אמיתיות.
חשוב. בלפור מעולם לא עשו שום דבר ממה שעשו לחרדים ולאלה שהפגינו בירושלים ליד הגשר על מות או רצח אהוביה, כל אחד איך שהוא מסתכל על זה. זה ציון עובדה בציוץ הזה, זה לא סיוט ולא פילים, בעיניי. אנחנו לא באנו להציג דעה שלנו שבצורה. להגיד שמאל פריבילגי, אפשר להסכיב, זה כמו שיגידו לך טיסות חרדים, יגידו כן חרדים, מישהו צילם תמונה, יגידו לך זה כן טיסות חרדים. אנחנו מסתכלים על עצמי הפילוג. להגיד שמאל פריבילגי, אתה יכול להסכים עם זה או לא, זה משהו מבלג, זה משהו שגורם לצורך העניין לצד הימני, להגיד, הנה, זה מתפסול, הוא פריבילגי, אני והוא לא עם אחד, אליי מתחתים ככה וככה. זה לא אמירה שאפשר להסכים שהיא לא מאחדת, ויש בה מן הפילוג, הוא היה יכול באותה מידה להגיד, יש צורך לדאוג לא להפעיל מכתזיות עם חרדים. אתה מדבר ליאור על המסגור, אם אני מבין נכון. אתה אומר, אני לוקח את המסגור, איך אתה נותן כותרת לנושא, אם זה שמאל פריבילגי או טיסת חרדים, ברגע שמסגרת את הטיסה הזאת כחרדים, יצרת פילוג, ואנחנו רואים באמת שיש שיח, יש בין שרון עידן בטוויטר לבין אורי מסגב, על הטיסה הזאת, נכון? זאת אומרת, כבר ברמה של עובדות, בטח אתה... כן, אנחנו עשינו, גם על זה עושינו דוח על ה... איך מתגלגל פייק ניוז, ראינו את זה בסדרה של ציוצים, כיצד מאיזו כתבה לא מבוססת, בעצם גלים של הסתה, הודעות מזעזעות, אפילו חסכנו מהאנשים בדוח, הורדנו לא מעט הודעות, ואז רואים באמת את כתב כאן, שזאת התופעה, מביא את הנתונים כמו שהם, שרון עידן עושה עבודה מדהימה, והוא כתב תעופה, הוא כתב תעופה שהוא שולט בחומר, והוא מביא פשוט איך נראה שדה תעופה בהולנד ובבלגיה ובכל מקום. והכתב שכנגד, שהוא בכלל לא כתב תעופה ולא תחבורה, הוא גם לא כתב, הוא גם לא כתב. אבל בואו נחזור רגע לטבלה, ברשותכם. והנה, תשמעו, שלא תגידו שאני לא אומר שום דבר טוב על נפתלי בנט. אגב, אמרתי לו לאורך התקופה הרבה מאוד דברים טובים, רק לאחרונה, מה לעשות, אני לא מסכים עם מה שהוא עושה. נפתלי בנט, מקום אחד לפני בנימין נתניהו ברשימת המאחדים, נכון? עם ציוץ מפלג אחד וכמה ציוצים ושבעה ציוצים מאחדים. רק שפוליאור, אני לא מסכים איתך, אני מסכים איתך מאוד בציוץ המפלג, אני חושב שהוא מפלג נורא. מה הוא כותב פה? שנתניהו הפך את הפוליטיקאים החרדים משותפים לבעלי הבית של המדינה. זה ציוץ שככה, זה אביגדור ליברמן בעדינות, בלי מריצה. הוא חזר לזה עוד בכמה וריאציות. בגלל זה ספרנו את זה כמו, כן, ציוץ שהוא מפלג, המטאפורה הזאת של בעלי הבית, אתה יודע, זה משהו ש... בצדים אנטישמיים אפשר למצוא, אבל כן, מצד שני חשוב כן להגיד שבכל הקושי בתקופות של ההפרות והסגרים וכל התקופה של הקורונה, נפתלי בנט שאומר כן על המון, עם הרבה הודעות מאחדות, וגם הוא רושם, למשל, אני לא ארשה לעשות לרע ילד חרדי, לא ילד שלא חרדי, הוא מדבר על הנושא של ה... דיבר כן על ההפגנות בתל אביב בצד אחד, בצד שני על הבעיות, הוא ממש, הוא לא חסך ביקורת, וגם המסרים שלו מאוד מאחדים, הציוץ הזה, לא מה לעשות, זאת האמת. כן. טוב, ואחרון חביב... כן, סליחה. הוא גם דיבר על מדינת תל אביב, מדינת בני ברק, מדינת זה, מדינת ערבים, הוא כן עשה איזשהו נאום שבטים מאוד חריף. כן, אבל אנחנו מדברים על טוויטר כמובן, אבל כן, כן. אחרון חביב, ככה לפני שאני אצא להפסקת פרסומות, זה בנימין נתניהו, עם 18, נכון, ציוצים מאחדים, ורק אחד מפלג, לפני שנדבר רגע על התדמית בתקשורת ועל מה שמנסים לייצר בשמאל מול המציאות, אני רוצה לשאול אותך, ליאור, הציוץ המפלג של בנימין נתניהו זה, שמחתי מאוד לשוחח עם עדן שעשתה בית ספר לכל החמוצים. תגיד, ציוץ שמצחיק אותי יכול להיות מפלג? זה עדין. אבל זה מצחיק אותי. זה עדין. אותי זה יצחיק, אז... לא, אני צוחק. אז כמובן שאלתי בצחוק. יש לי חמוצים פה, בכל זאת בשעשעו לא. הוא גם, אבל הוא כן עדיין מיישר קו עם השיח של פילוג בין שמאל וימין. סבבה, אתה צודק. אתה צודק, כן. הניסוחים שלו... אתה צודק, למרות שאותי אני חייב להגיד שזה יצחיק, אני לא מתנצל על זה. סיימתי להתנצל על כל מיני דברים כאלה. אז אם אנחנו מסכמים, חברים, אז הימין
הוא המאחד, השמאל הוא המפלג, וזה נתונים מתמטיים שהתקבלו מטוויטר, ובנימין נתניהו בראש המאחדים. ומסית, הימין גם מסית, הימין מסית. כן, אז הימין בראש המאחדים, ובנימין נתניהו בראש הימין בראש המאחדים, והשמאל בראש המסית, השמאל הוא המסית והמפלג, כשליברמן בראש המסיתים והמפלגים, ואלה נתונים אמיתיים מטוויטר. ליאור, תודה רבה לך. עוד מה שאתה רוצה להוסיף לנו ככה לסיום? יש איזה משפט לחבר אותנו? קודם כל, אני מקווה מאוד, אנחנו ממשיכים בתחקירים האלה, מחפשים באמת את הנקודות האור, ונקווה שהציבור כן ידע שאפשר לתת, להביע דעה פוליטית. אגב, זה מוכיח שכשיש קמפיין מאחד, הוא מצליח. זאת אומרת, יש פה דבר מדהים. אנחנו רואים שהימין שהוא מדבר לפי התוצאות שלך, הולך על משהו חיובי, הוא יותר מצליח, וככל שיש משהו יותר נגטיב, יותר מפלג, אז אתה מפסיד. אני מקווה שנראה את זה גם בקלפיות. יש פה מלכות. ליאור, תודה רבה לך. אנחנו נשמח, ליאור מנלבוים, ואנחנו נשמח מאוד, אם תביא לנו עוד דברים כאלה מעניינים. נשמח. בהמשך. תודה רבה לכם. תודה רבה. ביי. תודה רבה. אנחנו עם הסטטיסטיקה המאוד מעניינת ומרתקת הזאת, שצריך להדהד אותה שוב ושוב, יוצאים להפסקת פרסומות, כבר חוזרים, תשארו איתנו. שלום, שלום, חזרנו אליכם, ואנחנו עם דוקטור רונן שובל, דיקן קרן תקווה. רונן, אהלן, מה שלומך? בוקר טוב, מה שלומכם? בוקר אור, בסדר. אני אומר, אהלן, שלום, שלום, אני כבר לא יודע, בוקר צהריים, זה שעה קצת מבולבלת בין לבין. תשמע, אנחנו רצינו לדבר איתך, כי אתה מאלה שטוענים שנתניהו לא בעצם ימין, ויש ימין אחר במדינה שהוא גם לא הציונות הדתית, לא בצד סמוטריץ'. אז בוא קודם כל תספר לנו מי ימין ולמה. תראו, אני חושב שאנחנו צריכים שנייה אחת לצאת מהדימויים. יש לנו הרבה מאוד דימויים על מה מגדיר מפלגות, מי ימין ומי בשמאל. ולהסתכל על הפעילויות עצמם ועל המעשים. אז מה זה ימין? ימין, אם אנחנו חושבים על זה, זה בעצם בדרך כלל שלושה דברים מרכזיים שנוגעים קודם כל לסוגיית ארץ ישראל וכל העמדה הנחושה של ביטחון לאומי. בעניין הכלכלה זה ממשלה קטנה והוצאות ציבוריות נמוכות ועידוד של שוק חופשי. ובדבר השלישי הייתי אומר שזה משילות של נבחרים ולא של פקידים, מי שתומך בחוק וסדר ורואה את עצמו בחלק מאיזה מסורת לאומית. עכשיו, בכל שלושת הסוגיות האלה, הליכוד, באופן ספציפי יותר הייתי אומר נתניהו, טוען טענה מסוימת שהוא בימין, אבל המעשים שלו מוכיחים אחרת. והפער הזה הוא פער שמבלבל מאוד את השיח שלנו, כי אנחנו מזהים, לכן אנחנו מזהים את הליכוד כמפלגה ימנית, כשדה פקטו, בעולם המעשים, היא לא פועלת כמפלגה ימנית, ואני יכול לתת דוגמאות על כל אחת מהדברים האלה, אבל אני מניח שכבר כאן אתם שאלות. אנחנו, כן, מכירים את הדוגמאות, דנו בהם, חן אלחמר, מערכת המשפט, אתה גם אמרת קצת את הדברים האלה. מי כן מפלגת ימין היום בעיניך? אני חושב שיש שלוש מפלגות ימין שהן לפחות גם מדברות וגם מנסות לקדם דברים מדיניות ימנית. גם הציונות הדתית עם מפלגה כזאת, גם ימינה וגם תקווה חדשה. ניתן את זה בדוגמה מאוד פשוטה. אתמול העלה יונתן יעקובוביץ' מהתנועה שמתעסקת במסתננים, ושאל את כל המפלגות מה עמדתם על המסתננים. שלושת מפלגות הימין נתנו עמדה ברורה, חד משמעית בעניין הזה, והליכוד לא טרח להגיב ואין לו מצב ואין לו רעיון ואין לו התמודדות עם זה. שזו דוגמה אחת קטנה שמשקף את העניין הזה. אותו דבר עם מגוון רחב של סוגיות, שאפשר גם לדבר גבוהה גבוהה, אבל כשאחר כך יורדים לפרטים ומה עושים, נוצר פער שהוא פשוט בלתי נתפס. אני רוצה להגיד לך משהו, תראה. יש נגד הליכוד את הטענה הזאת שבאמת, אתה יודע, הוא לא מציג מצע כלכלי, והוא לא אומר למשל מה עמדתו בעניין המסתדנים וכו' וכו', אבל יש את המעשים שלו שאפשר לשפוט על פיהן, על פיהם, סליחה, ואת יודע, קח את ימינה למשל, שציינת אותה,
אז בימינה, אתה יודע, מדברים גבוהה גבוהה לכלכלה חופשית ושוק חופשי והכל, אבל מה לעשות שהם הצביעו בעד כל ההצעות של כחלון שהם אנטי-כלכלה ואנטי-שוק חופשי ומלחמה במשקיעים ובעד ועד חברת חשמל וכל הדברים האלה, כל הדברים שהם יוצאים נגדם בתוכניות תיאורטיות, אבל הם עשו אותם בפועל, בעוד שהליכוד אומר לך, אני לא אגיד לך מה התוכניות שלי, תסתכל מה עשיתי ותבין לבד. אבל אני רוצה להגיד לך, תראה, בעניין המסתננים נתניהו כן סגר את הגבולות. אבל כן. יש לי שאלה בעניין. כשאתה שומע את מירי רגב מדברת על הפנקס הכחול אחרי הפנקס האדום, איך זה גורם חלב? זה מזעזע בעיניי, זה מזעזע בעיניי. אבל תשמע, אני אגיד לך משהו. אבל שוב, זה מזעזע בעיניי. מסכים איתך, אבל אני אגיד לך משהו. זה בדיוק סוג ההבדל הוא... לא, אבל זה אמירת בחירות, כמו שכלכלת סינגפור זה עניין של בחירות. אבל רגע, אני רוצה להגיד משהו ואז אני אשתוק ואתם תדברו. אני אגיד לך איך אני רואה את נתניהו, בסדר? אני רואה את נתניהו כאסטרטג. אני, אתה יודע, מחיתי בעניין חן אל אחמר ואמרתי שצריך לפנות אותו, ואני נורא בעייתי בעיניי חוסר הטיפול במערכת המשפט, למרות שאני מבין את המגבלות. ואני אומר שמי שטפל היום זה דווקא נתניהו, כי על האחרים מערכת המשפט כבר צברה מספיק דברים והם לא יעזו לדבר. אתה גם רואה מה העמדות שלהם על מערכת המשפט. אתה רואה שגדעון סער אומר שהוא לא יטפל במערכת המשפט, ואתה אומר שאתה רואה שבמינו אומרים שמנדלבליט הוא אדם ישר ומקצועי והוגן וכל ההחלטות שלו מקצועיות. אתה רואה את הדברים האלה, כי מערכת המשפט עוד לא טיפלה בהם, ונתניהו כבר טיפלה. אבל שנייה, רגע, רק דקה, אני חרגתי טיפה, אבל תראה, נתניהו אסטרטג, יש לי הרבה טענות כלפיו ברמה הטקטית. ברמה האסטרטגית, בעשור הרצוף שלו וקצת יותר בראשות ממשלה, אני מסתכל על מה הוא עשה. הוא העלים את הרשות הפלסטינית ואת החמאס ברמה הבינלאומית וגם ברמה המקומית. הוא הוריד את דוקטורינת אוסלו מהשולחן בכלל, הוא ביטל אותה. מספר המתיישבים ביהודה ושומרון צמח פי שתיים, מעט מדי לדעתי, אבל צמח. יישובים חדשים כן יבנו, זה שאלה שמוגדרת כשכונה של עלי זהב, ואני יכול לתת לך עוד הרבה דוגמאות כאלה, זה לא אומר שזה לא יישובים חדשים, זה יישובים חדשים שנבנו, הם כשכונות, כי אנחנו, אתה יודע, קורצים עין בגלל כל מיני דברים, כל מיני עניינים בינלאומיים. אבל נתניהו כאסטרטג הביא, אתה יודע, ארבעה הסכמי שלום, הסכמי שלום עם מדינות ערב, כשלא מדברים על הרשות הפלסטינית, זה אומר ש... הנושא הזה ירד מהשולחן סופית, ואז כשבבי-די-אס מסתכלים, ובאירופה מסתכלים, ובכל מיני מקומות אחרים מסתכלים, אומרים, אנחנו לא נסחור עם ישראל, אנחנו לא נעשה שום דבר עם ישראל, כשמדינות ערב עושות הסכמי שלום וסוחרים איתם, בלי להסתכל על ערביי יהודה ושומרון. זאת אומרת, כסטרטג, כטקטיקן, יש לי הרבה טענות אליו. אני גם לא יודע מה האילוצים, ואני לא יודע מה הוא יכול לעשות ומה הוא לא יכול לעשות, זה רק מי שנמצא שם יודע. כסטרטג, אני אומר, הבן אדם הכי ימני בעולם, הביא אותי למקום שאני הכי רוצה, כמעט הכי רוצה, כי אני רוצה ריבונות על כל ארץ ישראל, אבל אתה יודע, יש הבדל בין רצוי למצוי, ובתחבולות תעשה לך מלחמה, ודברים לוקחים זמן, ועם הנצח וכל הדברים האלה. אני סיימתי. רונן. טוב, אני חושב שאני לא צובע את נתניהו בטבע שחור, אוקיי? אני חושב שהחיים מורכבים, אני חושב שיש לו המון יתרונות, אני חושב שעשה מעשים גדולים, וביחד עם זאת, אני חושב ש... הזיהוי שלך בין אסטרטגי לטקטי הוא בעיניי לא נכון. כי במובן האסטרטגי על ארץ ישראל, הוא לא הכריע את זה על ידי זה שהוא לא בנה ב-1, והוא לא בנה בגבעת המטוס, ולא הכריע את הקרב על ירושלים כמו שהוא יכול, וצריך היה והקפיא בתקופתו פעם אחר פעם. בעניין מערכת המשפט, אני חולק עליך עמוקות שזה עניין טקטי. מערכת המשפט עברנו מצב של הפיכה. הפיכה ממש, שקבוצת מיעוט מייצרת פה שלטון שממש רודה בעם, והדוגמאות פה הן פשוט מצמררות. ונתניהו, אני, אתה יודע, זה... לא, במערכת המשפט לא אמרתי שזה טקטי, ובזה אני מסכים איתך. ואני לא מדבר שהוא מינה את שי ניצן, ואני לא מדבר על זה שהוא אפילו, אתה יודע, הוא התגאה בזה. אני מצטט לך אותו. עלו הצעות להגביל ולקצץ בקרוש בית המשפט, מנעתי את כולם. עכשיו, זה לא סוגיה טקטית. זו סוגיה אסטרטגית לגבי מה זה דמוקרטיה. האם הדמוקרטיה זה שלטון של פקידים? האם זה עריצות המיעוט או שלטון הרוב? ועכשיו, אחר כך כל דבר זה תירוץ. אני לא יכול לטפל במסתננים בגללם, אני לא יכול לטפל בפשע המשתולל בנגב ובגליל בגללם, אני לא יכול לעצור את החתרנות המדינית הזרה של האיחוד האירופי בגללם, אני לא יכול לעצור את ההתפרעויות בהר הבית בגללם. כל הדברים האלה... אני מסכים איתך. על מערכת המשפט אני מסכים איתך? אתה מסכים איתי שאסטרטגי?
אני מסכים איתך שזה אסטרטגי, אני מסכים איתך שזה אסטרטגי, אבל אני חושב שאת מה שהם כבר עשו לו, ואני מקווה שפה בגלל זה זה ישתנה, הם עוד לא עשו לאחרים. נקודת החולשה היחידה, נקודת החולשה היחידה. שנייה, רק חגע, משפט אחד. הייתה לך הערה על גדעון סער בעניין הזה, ואני רוצה להגיד לך שא', תקרא היום את המאמר של גדעון סער פרסם בהארץ על הרשות השופטת, אני חושב שיהיה לך הרבה נחת ממנו, ודבר שני, האדם היחיד שניסה לעשות משהו אפקטיבי בעניין הזה, גם של המסתננים בהקמת חולות, וגם אגב בעניין של בית המשפט העליון לשנות את הוועדה לבחירת שופטים בבית המשפט העליון מרוב רגיל לרוב מיוחס, זה היה גדעון סער, והסיבה שגדעון סער הצליח לעשות את זה, אגב, זה לא היה בגלל, בזכות נתניהו, זה היה בגלל שנתניהו לא היה עד ראש הממשלה, ומי שהיה עד ראש הממשלה זה אריאל שרון, והוא לא מנע את זה ממנו. אז מסתכלים על הפרספקטיבה הזאת, אני חושב שגם להציג את הצד השני, הצד השני כשחור, אני אומר, כמו שלא צריך להציג את נתניהו כשחור ולבן, אני חושב שגם... עם יועז זנדל, ומה הוא יעשה עם צבי האוזר, ומה הוא יעשה עם בני בגין ובכלל, עם העבודה ואימנה. הנקודת חושה היחידה של נתניהו, כמו שאמרת, למשל, זה הנושא המשפטי, אבל הוא יגף את זה מימין לגבי המסתננים, שאתה רואה שהוא בנה חומה. וזה את הגדר. הוא ניצל את הקשרים הבין אישיים שלו ואת היכולות המדיניות שלו, כן, בסוף לקבוע עבודה בשטח, ובשורה התחתונה, אתה רואה כאן שיש אפס מסתננים, בגלל היכולות המדיניות שלו. וכאן, או האסטרטגיות שלו. וכאן, אם אתה רואה... ביקרת פעם בדרום תל אביב? כן, ודאי. זה לא אפס מסתננים, בוא. עם כל הכבוד והערכה, אנחנו היום, עם כל התנהגות של מה שקורה עם המסתננים, אני חושב שזה בעיה אסטרטגי למדינת ישראל. זה פצצה מתקתקת. אבל גדעון סער, מה שאמרת, ברגע שהוא יושב על הכיסא, הוא יהיה משרת המשרתים הנרצעים יותר מריבלין ודן מרידור ביחד. מקווה שלא נגיע לזה. אתה באמת חושב, רונן, אני שואל אותך בכנות, רגע, אתה באמת, הכל כנות, כן, סליחה, אני לא מתכוון למשהו אחר. אתה באמת חושב שגדעון סער, כשיש לו במפלגה את בני בגין ואת יועז הנדל ואת כל הממלכתיים האלה שיגנו על מערכת המשפט ושיהיה לו בקואליציה כי הוא נגד נתניהו והוא לא רוצה את נתניהו, אז יהיה לו בקואליציה את העבודה ואת מרץ ואת ליברמן ואת יאיר לפיד, אתה באמת חושב שהוא יעשה משהו נגד מערכת המשפט? משהו נגד המסתננים? אני חושב שיש לו את היכולת, ושוב, זה הערכה פוליטית, זה יכול להיות שאני שואגב, אבל אני מעריך שיש לו את היכולת לייצר הסכמות רחבות לגבי חלק רחב מהסוגיות. האם גדעון סער יכול לממש את כל מה שאני רוצה? לא, אבל האם אני הייתי רוצה לראות קואליציה שהבסיס, היסוד שלה הוא ימינה, הציונות הדתית ותקווה חדשה כבסיס הקואליציוני שלה, שאלה אם מצטרפים למצע שלה מפלגות נוספות? התשובה היא בהחלט. מי יצטרף לימין ולשר ולציונות הדתית? שוב, אני לא פרשן פוליטי, אני מסתכל על, אני פילוסופי של רעיונות, אני מסתכל על הסטרוקטורה ואני מסתכל על ההתנהגות של הליכוד ביחס לארץ ישראל, ביחס לכלכלה וביחס למשילות. בשלושת התחומים האלה, למרות הדימוי הימני, המעשים הם לא ימנים. אני יודע שכתבת על זה, יש לנו קצת מחלוקת על זה, לדעתי העמקת הגרעון היא בדיוק בניגוד לתפיסה של נתניהו לאורך השנים. אוקיי, אני לא רואה את נתניהו נלחם בהסתדרות, בוועדי העובדים, במנגנונים של נתניהו. אף אחד אחר גם לא נלחם בהם, אנחנו חייבים לסיים. הרפורמטור הגדול, רק זה פורסם הבוקר, שאבו דאבי תשקיע, האמירויות השקיעו בישראל 10 מיליארד דולר בדרך הנמל, שזה משהו שהוא מאוד פותח שווקים, שצריך גם לתת את זה לזה. אנחנו חייבים לסיים. אני לא חושב שאף אחד, אגב, רונן, ייגע בהסתדרות. אתה יודע מה? אני אגיד לך משהו, רונן? היחיד, ואני אומר את זה שוב ושוב, כשכחלון עשה את הרפורמה בחברת חשמל שטיבה עם ועד עובדי חברת חשמל, היחיד שבא וצעק אצלי אז ברדיו, בגלי ישראל, הייתה לי תוכנית כלכלית אז, היחיד שבא וצעק נגד זה והתנגד ונלחם בזה, זה היה בצלאל סמוטריץ'. כל האחרים, נכון, כולל גדעון סער, כולל ימינה, כולל כולם, היו בעד, חיבקו, היללו, ולא יודע מיללו, אבל יצפו בלי להגיד מילה. חבל שנתניהו מינה שר אוצר, שזו המדיניות שלו, בסוף הוא היה ראש הממשלה. תשמע, לפעמים גם יש אילוצים פוליטיים, אבל תקשיב, רונן, זה ויכוח... איך אמרנו נתניהו, אם זה הולך כמו ברווז ומגעגע כמו ברווז, זה כנראה ברווז. בסדר? אז אני מצטט אותו, ואומר, אוקיי, אפשר להגיד הרבה דברים. אני חושב שהליכוד היום הוא מפלגת מרכז ציונית, שאפשר מאוד מאוד להעריך אותה. ימין זה לא, זה הכל.
רונן, אפשר לדבר איתך עוד שעות, כי דיון ענייני הוא תמיד כיפי, אבל אנחנו חייבים לסיים ולצאת לפרסומות. דוקטור רונן שובל, דיקן קרן תקווה, תודה רבה לך. תקווה חדשה. כל טוב. תודה רבה. להתראות. אנחנו יוצאים פרסומות, כבר חוזרים. ענייני נדלן קצת, מחירי הדירות יעלו, ירדו, ומה מפלגות רוצות לעשות בעניין? בזמן שנשאר לנו, כבר חוזרים. שלום, חזרנו אליכם, ואנחנו קצת עם ענייני נדלן ומחירי הדיור, ומה אומרות המפלגות, ומה הן רוצות, ומה הן צריכות אולי להגיד כל זה בזמן שנותר לנו, ואנחנו עם ניר שמול, מנכ״ל סניר נדלן. ניר, אתה איתנו? כן, שומע אותך, מה שלומך? ניר שומע אותנו, מעולה, מה שלומך? בוקר אור. איזה כיף לראות אותך. תודה רבה. איזה כיף לראות אותך סוף סוף, אחרי שנים כבר שלא התראינו. תגיד לי, ניר, אנחנו מסתכלים על המפלגות, אני ביקשתי ממך ככה לבדוק מה המפלגות אומרות במצע הכלכלי שלהם על מחירי הדיור, זה נושא באמת, אתה יודע, רציני ומשמעותי. מה המפלגות אומרות לנו על מחירי הדיור? תראה, אני עשיתי עבודה מאוד מאוד רצינית בנושא הזה, וקראתי את המצע של המפלגות, ומה שמפליא, שמעט מאוד מפלגות מדברות על נושא הדיור, הן כן מצהירות בתקשורת שמפעלו לטובת הורדת מחירי הדירות, כי זה מה שמעניין בסוף כל אזרח בישראל, אבל בסופו של דבר, כשאתה קורא את המצע שלהם, יש מעט מאוד התייחסות לנושא הנדלני, ועוד אפילו פחות מזה לנושא הכלכלי. באמת, אני חושב שמה שקרה לנו בשנים האחרונות במדינה, שבאמת עיקר ההתעסקות כרגע זה באמת בין גושים של ביבי לא ביבי, ובעצם יש די הזנחה של כל יתר הדברים שקשורים לכלכלה, ובטח על מחירי הדיור. והשר האחרון שניסה לעשות את הטיקט על זה, כחלון, בסוף סיים עם 4 מנדטים, אולי הם פשוט מבינים מהמפלגות עצמם שאולי נושא הנדלן הוא באמת חשוב לאנשים, אבל יש שני סוגים של אנשים. מצד אחד יש אנשים שמחזיקים בדירות, וזה פחות או יותר 66% מהשוק, שהאינטרס שלהם שהמחירים לא ירדו. 66% ממשקי הבית במדינת ישראל, לפי הלמ"ס, מחזיק בדירה, ולכן הרצון שלו, אולי לא במודעות, אבל הרצון האמיתי שלו הכלכלי שהמחירים לא ירדו, להפך שהמחירים יעלו. הישראלים, דיברנו על זה בעבר, מאוד רוצים הנחות ולקנות בזול עד שהם קונים. מרגע שהם קונים, הם מבקשים שהמחירים יעלו, ואם אפשר שחברים שלהם יקנו במחיר גבוה יותר. רק 33% מהשוק לא מחזיק בדירות ממשקי הבית, והאינטרס שלהם, בעיקר של הזוגות הצעירים, שהמחירים ירדו. וכשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אז אנחנו מבינים שיש פה אינטרסים שונים. שמצאתי במצע עצמו התייחסות למחירי הנדלן, זה היה אך ורק במצע של ירון זליחה, שנותן יעד מוגדר ואומר שמה שהרצון שלו, שאם עד היום זוג בנת ישראל צריך 150 משכורות ממוצעות כדי לקנות דירה, הוא מציע להוריד את זה ל-130 משכורות. והוא מציין איך הוא יעשה את זה, או שהוא אומר רק... אין התייחסות ספציפית שאני מצאתי במצע שלהם לנושא הנדלן, וזה המצב כרגע. בתוכנית סינגפור של בנט? לא, בתוכנית סינגפור של בנט אין התייחסות לנדלן. בכלל. נכון? בכלל מבנט? תקע לו זו. ניר? כן, שומע אותך. לא שומע? אצל בנט מה? חגי שאל לגבי בנט, האם יש בתוכנית סינגפור התייחסות לנדלן? או בכלל במצע שלו. או במצע שלו. אין. חיפשתי במצע של בנט ולא מצאתי בנושא של סינגפור, נושא ספציפי לנושא של מחירי הנדלן. אבל שמעתי אותו מדבר בתקשורת על הרצון שלו, כמו הרבה מאוד מפלגות אחרות ופוליטיקאים אחרים, להוריד את מחירי הדיור, אבל בסוף שאתה בא לפרוט את זה למעשה, איך מורידים את מחירי הדיור, אני לא רואה התייחסות ספציפית במצע של המפלגות איך לעשות את זה. ולכן אני הצעתי אולי מצע אלטרנטיבי, שמתייחס למחירי הנדלן, מה צריך לעשות היום, ומה המפלגה צריכה להציע היום לאזרחים כדי להוריד מחירי הנדלן. כן, לפני רגע, לפני המצע האלטרנטיבי, ניר, אתה שומע אותי? לפני המצע האלטרנטיבי, אני רק רוצה להגיד לך שאני הסתכלתי על מצעי המפלגות במועד א', ואני כן ראיתי התייחסות שם, התייחסות שם למחירי הנדלן. למשל, במפלגת העבודה, אמיר פרץ, שאז היושב ראש, הם כתבו שהם רוצים לבנות 200,000 דירות בשנה, והמדינה תזכיר את הדירות בליסינג לאזרחים,
שזה אומר קודם כל לחסל את כל ענף הבנייה במדינת ישראל, כל הקבלנים היזמים פושטים רגל, ניר שמול הולך לחפש עבודה בדברים אחרים, עושה הסבה מקצועית, אבל יש הרבה מקום בכלכלה הקומוניסטית לכיבודים, פתאום יהיו מנהלי חברות שבחיים שלהם לא עשו כלום, אבל הם חברי מפלגת העבודה 30 שנה, ופתאום לחברי ההסתדרות יהיו סמנכלים לענייני לא יודע מה. אז היו מצעים של... אתה יודע, לפעמים יש מפלגות, בעיקר בשמאל, שתודה לאל שאין להם מצע. אני אגיד לך כלל, כשמישהו אומר, יש לי פתרון קסם לכל דבר, תדע שמשהו שם לא טוב. אין פתרון קסם, יש עבודה קשה. אבל בוא תגיד לנו בדקה ככה, מה, מה, מה צריך לעשות, מה המפלגות לדעתך צריכות להציע? ככה ממש בקצרה. קודם כל להציב יעדים, ארז וחגי, יעדים ברורים. זאת אומרת, מה היעד שלנו לעשור הקרוב, וכמה אנחנו רוצים להוריד את מחירי הנדל"ן. זה דבר שני. דבר נוסף, להוריד את הבירוקרטיות, להפריט את ועדות התכנון. היום לקבל היתר בנייה ארז במדינת ישראל, לוקח מינימום שנתיים מהיום שקנית את המגרש. תחשוב שבזמן הזה היזם משלם תקורות, מימון, אנשים, עובדים, רק אחרי שנתיים מקבלים היתר בנייה. ובסיטואציה כזאת, תחשוב שכל המימון הזה, בסוף נופל על הקונה, על האנד יוזר שבא לרכוש את הדירה. ולכן קודם כל להוריד את כל הבירוקרטיות, הבירוקרטיות האלה הורגות את השוק. ודבר נוסף, במעט שניות שנותרו לי, אני מאוד מאמין שנדלנו גם דרך חברתית לשפר את המצב החברתי במדינת ישראל. בכל פרויקט בנייה שמאשרים, כולל בתל אביב, ברוטשילד, וכולל ביהודה ושומרון, וכולל בכל מקום אחר, חייבים שחלק מהדירות שמתקבלות היתר בנייה עבורם, יהיו בדיור ציבורי. אם רוצים לעשות אינטגרציה אמיתית, צריך שגם אנשים שקנו דירה ב-100 אלף שקל ברוטשילד, בקומה הראשונה ובשנייה ובשלישית, יהיו אנשים שבאים לדיור ציבורי, כדי שבעתיד אותו ילד יוכל לפגוש את הילד של המשפחה, אולי מהרמה כלכלית יותר גבוהה, ובעתיד גם לעבוד ביחד. זה בעיני אחד הדברים המרכזיים. מה שקורה בלונדון, אין יותר בנייה אחת שמתקבל ללא דיור ציבורי. כן. וזה אחד הדברים שהייתי ממליץ שלא לאמץ את זה. כן. גם לוחות הזמנים שם באנגליה הם מאוד מאוד קצרים. כן. אנחנו נכון. צריכים בשבוע, לסיים. בשבוע. רגע, אנחנו צריכים לסיים. את יודע, ניר, ביקשתי ממך מה צריך לעשות בנושא נדלן, נכנסת לי לעניין החברתי, בואו כבר נעשה פה אינטגרציות וכל מיני דברים כאלה, את יודע. אני, כשמציגים לי תוכנית, אני רוצה שהתוכנית תהיה או כמו התוכנית של אמיר פרץ, שאומרת, תתרחק ממני כל עוד נפשך בך, כי אני הולך להרוס את הכלכלה ואת כל מדינת ישראל בגלל המקורבים שלי, או תוכנית ריאלית אחרת, אבל משהו ריאלי, אתה יודע, לא בניינים באוויר, ובטח שתהיה תואמת את מה שאותו פוליטיקאי עשה בעבר, כדי שאני אאמין לו, ואני לא אגיד, אוקיי, זו תוכנית על הנייר, ומה שהוא עשה מאוד רחוק מזה. ניר שמול, מנכ"ל סינון נדל"ן, תודה רבה לך, כרגיל, ידעת לתמצת בזמן קצר הכל. חגי אורן, תודה רבה לך שהיית איתי היום. תודה לכם שהייתם איתנו. ב3:30 אני עונה לשאלות המאזינים בפייסבוק של ערוץ 20. כל מה שאתם רוצים לשאול אותי, ב3:30 בואו לפייסבוק של ערוץ 20, ושיהיה אחלה המשך יום. ארז צדוק, the one and the only.